היום, ה-15 למאי 2023, ראיון עם יהודה ניב בביתו בנס ציונה. אוקיי, יהודה, אתה יכול להתחיל. אוקיי, שלום, שמי יהודה ניב. אני בנם של דוב נוחימובסקי ומרה לבית ברמן. נולדתי ב-49 ביד אליהו, 5 ימים אחרי יום העצמאות הראשון. ההורים שלי הם שניהם במובן מסוים, מובן מאוד מסוים, שורדי שואה. אבא שלי מביאליסטוק, למד בביאליסטוק בגימנסיה העברית. כמו שהוא אמר תמיד, אצלנו בגימנסיה למדו הכל בעברית חוץ מפולנית והיסטוריה פולנית. הוא נולד בביאליסטוק? סליחה? הוא נולד בביאליסטוק? הוא למד בביאליסטוק. והוא נולד שם? הוא נולד בביאליסטוק. היו לו עוד 7 אחים ואחיות, וכמובן אבא ואמא. בסוף הלימודים בגימנסיה הוא עבר לוורשה, למד מספר שנים בוורשה כספים, ביטוח, וכשפרצה מלחמת העולם השנייה הוא חזר לביאליסטוק. בביאליסטוק, כמו שאמרתי, היו לו עוד 7 אחים ואחיות. אחד האחים, לביאליסטוק נכנסו הרוסים כחלק מההסכם בין הגרמנים לרוסים, וכשהרוסים נכנסו לביאליסטוק הם קראו לאח של אבא שלי, לראובן נוחימובסקי, לחקירה ב-NKVD, בגלל שהוא עסק בפעילות ציונית. הוא הלך לחקירה, חזר הביתה, לקח את אשתו ואמר, כאן אנחנו לא נשארים, ונסע לווילנה ומווילנה לישראל. אבא שלי ב-31 לדצמבר 39 גנב את הגבול, כמו שהוא הגדיר, עבר לרוסיה, עבר לווילנה, השאיר את שאר המשפחה בביאליסטוק, ישב בווילנה כמעט שנה, התכתב עם המשפחה פה, התכתב עם האח בישראל, ונסע לישראל ועלה לארץ. שאר המשפחה, 6 אחים ואחיות, וסבא וסבתא שלי, סבא שאני על שמו קראו יהודה, נספו בשואה. עם הם ובני זוגם וילדים, ונשארו רק 2 אחים בישראל, אבא שלי ואח שלו. אח שלו נשוי עם בת שנולדה בדרך, ואבא שלי רווק. אבא התגייס לצבא הבריטי ב-42, והבריטים שלחו אז את המתגייסים מארץ ישראל, לא רצו שהם ילמדו מלחמה, שלחו אותם לעסוק בשמירות בפרס ועיראק, על הקו של האספקה מהמפרץ הפרסי לרוסיה. ושם הוא היה עד 46, ב-46 הוא חזר לארץ, והוא היה במשרד של הפלוגה בסרפנד כשהגיע מכתב למ"כ שלו שאחותו בחיים. ומי זאת אחותו? אחותו זה אמא שלי. אמא שלי נולדה בלודג', וכשפרצה המלחמה היא הייתה שם עם אמא שלה ועם עוד קרובי משפחה אחרים. האבא עזב לוורשה ונעלם. היא נסעה אחריו לחפש אותו, לא מצא אותו, חזרה ללודג'. היא הייתה בלודג' עד אוגוסט 44, עד הגירוש האחרון או לפני האחרון, הטרנספורט האחרון או לפני האחרון, ואז ביחד עם אמא שלה וביחד עם בת דודה קטנה היא הגיעה לבירקנאו, לאושוויץ בירקנאו. שם היא הופרדה מהאמא והבת דודה. האמא והבת דודה נרצחו, ואמא שלי נשארה איזה 3 שבועות באושוויץ, על הדרגשים שם,
ואז היא הועברה למחנה עבודה בכפייה בגרמניה, במקום שנקרא מילהאוזן. עבדה את החולה, החברות שלה השאירו אותה בחיים, הצילו אותה, וגם על ידי זה שהסתירו את המחלה שלה וגם על ידי זה שנתנו לה כל מיני פירורי אוכל קצת יותר מאשר היה להם. עבדה שם באיזה בית חרושת לציוד תעופתי או תחמושת, אני לא סיפרה בדיוק. ומשם לקראת סוף המלחמה הוא עברה לברגן בלזן ושוחררה מברגן בלזן ב-15 לאפריל 45 עם השחרור. היא זכתה להישאר בחיים, רוב המשוחררים מתו שם מדיזנטריה בעקבות המזון שהם קיבלו מהמחלצים והם אכלו את האוכל, אחוזי בולמוס. היא הייתה באיזה מין חדר חולים כזה, אז זה הגן עליה מהמגפה שפשטה שם במחנה. ממש רוב הניצולים מתו לאחר ההצלה. אמא שלי נשארה בחיים. איזה רב סרן אמריקאי דאג לעזור לה לעבור לפריז. בפריז היא הייתה אצל קרובי משפחה, ודוד שלה שהיה אברהם ריפקינד, דוקטור אברהם ריפקינד, שהיה עבד בקרן היסוד, הצליח לסדר לה סרטיפיקט, והיא ב-46 עלתה לארץ באונייה דרך נמל ביירות והרכבת מביירות לחיפה, עוד הייתה אז רכבת, והגיעה לישראל. אח שלה עזב את לודג' חודשים לפני המלחמה, לא ברור מה דיבר אליו, אבל הוא עזב את לודג', עלה לארץ בעלייה ב', עלייה בלתי לגלית. הוא היה המ"כ של אבא שלי בעיראק ובפרס, והוא זה כמובן שקיבל אותה בישראל, והוא הכיר לה את החברים שלו, וככה ההורים שלי נפגשו. זהו, הם בנו את ביתם ביד אליהו, ואני נולדתי ביד אליהו. יד אליהו זה לא תל אביב, למי שלא יודע. בני כמה היו ההורים שהם נפגשו? אבא שלי הוא יליד 16, 1916, אז הוא היה ב-46, 47, הוא היה בן 31. אמא שלי הייתה ילידת 21, אז היא הייתה יותר צעירה ממנו ב5 שנים. הם הכירו, התחתנו, ואני נולדתי ב-49. אני גדלתי ביד אליהו, 3 שנים אחר כך נולדה לי אחות, אחרי שאני נולדתי, מינה. מינה קרויה על שם הסבתא מהצד של האמא, אני קרוי על שם הסבא מהצד של אבא. לצערנו לא הכרנו לא את סבא וסבתא מהצד האחד ולא את סבא והסבתא מהצד השני. למדתי בבית ספר יסודי ביד אליהו, תיכון למדתי בתיכון חדש. אחד המקימים של בית הספר התיכון החדש הוא דוקטור אהרון ברמן, שהיה דוד של אמא שלי והיה עבורי מסבא. קראתי לו דוד אהרון, אבל הוא שימש כסבא. והוא היה מעוניין שאני אלמד בבית הספר שאותו הוא מנהל, אז אני מיד אליהו הייתי נוסע לתיכון חדש. אני הייתי בשומר הצעיר, מכיתה ח' ועד סוף התיכון, חניך, מדריך. אמא שלי דאגה שיהיה לי חינוך פרטי תורני, חשבה שזה חשוב, רצתה שתישמר המסורת של המשפחה, אז למדתי תפילות ולמדתי קיצור שולחן ערוך, והייתי נוסע פעם בשבוע לישיבת פוניבז' ושם היו 2 האחים סוקולובסקי שהיו מתחלפים ביניהם, שהיו מלמדים אותי,
ואמא הייתה מאוד מרוצה שגם היא תומכת באחים סוקולובסקי, שהיו איזה קרובי משפחה, וגם אני לומד גמרא. אוקיי. גיוס לצה"ל, החלטתי שאני לא הולך לנחל עם השומר הצעיר, אם אני ארצה להגיע לקיבוץ אני אגיע אליו אחרי הצבא, ואנחנו מתגייסים באוגוסט 67, אחרי מלחמת ששת הימים, כאשר השריון זה הכוכב של ששת הימים וחשופים בצריח. והיום אני חושב כמה מהר הוא הוציא את הספר. אני מתגייס ואני רוצה להיות בסיירת שריון, אבל קובעים לי משהו יותר פרוזאי, קובעים לי להיות נהג שרמן. והאמת היא שעד היום ברישומי הצבא כתוב שהמקצוע הצבאי הראשון שלי זה נהג טנק שרמן. למרות שבחיים לא ראיתי שרמן מבפנים, אולי בחוץ ביום השריון שם ביד אליהו, שהיו מביאים טנקים ליד בית השריון ומעמידים אותם שם על המגרש. אבל הגעת לאיזה גדוד מסוים? אז לא, זה היה בטירונות חסה, טירונות שריון, ולקראת סוף הטירונות הגשתי טופס 55, זה לא שינה שום דבר, 80 חבר'ה מאיתנו, הוחלט שהם הולכים לסיירת שריון, ונשלחנו לקורס סיור בבית ספר לשריון, בג'וליס, בפיקודו של עמי רדיאן, ובסוף הקורס הוצבנו לפלסר 59, זאת הייתה פלוגת הסיור של 401. 401 היו בקו באותו זמן, חטיבה 401, אז אנחנו ישבנו במחנה נתן ועשינו מדץ ועשינו קורס נהיגה. קורס נהיגה לא הספיק, אז שלחו אותנו לקורס חבלנים גדודיים באדוריים, וגם זה לא הספיק והחטיבה חזרה מהקו, אז הלכנו כל הפלוגה לקורס צניחה. אוקיי, גם בסדר. שהיה עבורי טראומה נוראית, כי יש לי פחד גבהים איום ונורא, וכל הפלוגה החזיקה אותי. כל הפלוגה החזיקה אותי כדי שאני אחזיק מעמד בקורס ולא אעוף החוצה. בצניחה החמישית והאחרונה אפילו לא יצאתי מהמטוס כי תפסתי פחד ולא יכולתי לצאת, אז המדריכים זרקו אותי, עשינו עוד סיבוב, והמדריכים פשוט תפסו אותי וזרקו אותי החוצה. לא קפצתי. זהו, אז גם כנפי צניחה יש, ואז בוצע אימון הקמה של פלסר 59 עם כל הלוחמים בוגרי קורס הסיור בג'וליס, וירדנו לקו. ירדנו לקו בתעלה. עם איזה כלים הייתם? אני הייתי בגזרה המרכזית, היה שם מקום שנקרא גבעון. על איזה כלים? על מה נסעתם? כלים? על ג'יפים, אני הייתי על ג'יפים. היו לנו ג'יפים וזחלמים, וגם רגמים. רגמים הלכו לעשות קורס מרגמות, כי בהיסטוריה היה דבר שנקרא צוות סיור, ובפלוגת סיור היו לו 3 צוותים, צוותי סיור. כל צוות כלל זחלם פיקוד, זחלם עם לוחמים, זחלם עם מרגמה 81 ומחלקת ג'יפים, 4 ג'יפים. זה צוות סיור. אז היינו גם ג'יפאים וגם אנשי זחלמים. חולקנו בפלוגה, בפלסר. ירדנו לסיני ובגבעון עשינו סיורי לילה לאורך התעלה. מה זה סיור לילה לאורך התעלה? יוצאים עם 2 ג'יפים, מוציאים אוויר כדי שנוכל, הג'יפים יוכלו לנוע בדיונות העמוקות. מרכיבים מסנני א' על הפנסים. רק הנהג יושב עם משקפת א', כזאת מאוד מסורבלת על הראש, עם כזה מנוף כזה שמחזיק את המשקפת שהיא לא תיפול, ושאר אנשי הצוות, המפקד והסייר הקשר יושבים ללא ציוד א', ואנחנו נוסעים
מתחת לסוללה על שפת התעלה. כלומר, ממש מטר מהמים מתחת לסוללה. כלומר, משהו מטורף לגמרי. מה המטרה? המטרה, לראות אם יש חדירות, להפגין נוכחות, שומעים את הג'יפים, יש לה מנוע שלהם עובד, אי אפשר שלא לשמוע. כל לילה, מפירדן, גשר פירדן, עד איסמעיליה, עוקפים את אגם תמסח, חוזרים חזרה לאורך התעלה באזור מצבת החייל אלמוני, יורדים דרומה עד מצמד של מלחמת יום כיפור, עד דור סואר, ואז עוקפים את אגם המר הגדול עד קברית, מגיעים לקברית, ישנים שעתיים, מגיע שחר, עושים את כל הדרך חזרה לאור יום. מתחת לסוללה. טוב. אחרי שבועיים של לילה כן, לילה לא, הורידו את מכשירי האלף. נסענו עם אורות. נסענו עם אורות בלילה, מתחת לסוללה, על שפת המים. לא מבין איך... אבל זה הייתה תקופה שמלחמת ההתשה כבר התחילה? עוד לא התחילה. עוד לא התחילו לראות. אוקיי. אנחנו עשינו את זה בערך חודש וחצי. ואחרי חודש וחצי היינו אמורים לרדת לרס סודר ולעשות ברס סודר קורס משקי סיור. ומי שלא הולך לקורס ממשיך לעשות את הפעילות הזאת. בערך 3 ימים בסיור האחרון או לפני האחרון, ליד מצבת החייל האלמוני, אנחנו עוברים בלילה, לא רואים כלום, עוברים בבוקר, רואים עקבות. אי אפשר לטשטש את העקבות על החול הזה, זה אף אחד לא יכול להסתיר, רואים עקבות. אנחנו נוסעים לאורך העקבות, רואים מי שהם הלכו קצת על הדיונות מזרחה מהתעלה, הסתובבו וחזרו, ועברו לצד השני. טוב, כמובן הכל מדווח. ירדנו לרס סודר, יומיים אני חושב אחרי שירדנו לרס סודר, הסיור שנסע שם באותו מקום, בדרך חזרה צפונה אור יום, עלה על מוקש, הג'יפ השני עלה על מוקש, הותקף על ידי מצרים שעברו את התעלה על הצד המזרחי. הג'יפ הראשון ברח לדיונות ולא בדיוק פעל כמו שצריך, כלומר המפקד שלו לא היה מוכן לחתור למגע ולנסות לירות על המצרים, למרות הדרישה של שני הלוחמים שהיו איתו, קץ ופפר, שהיו מהחברים שלנו. המ"מ לא היה מוכן לעשות כלום. על הג'יפ שנפגע 2 נהרגו, אורי יוסף וזאב סלט, והשלישי יעקב רוינה נפצע קשה, נחטף על ידי המצרים, הוא עבר לצד השני, וגופתו הוחזרה כמה שנים מאוחר יותר. בקיצור, 3 האנשים שעל הג'יפ השני נהרגו. אנחנו ברס סודר בקורס משקי סיור. יש לנו סיור עומק לכל שבת לוואדי סודר, סיור שבת, מין טיול כזה. הג'יפ השני עולה על מוקש ששמו הבדואים, הנהג נהרג, 3 הנוסעים האחרים נפצעו, הסמל, הסייר קשר ובחורה שהייתה איתם בתור מטיילת. אלה הנפגעים הראשונים שנתקלנו בהם. בזמן שהיינו ברס סודר התחילו הרעשות של המצרים, בעצם אז פרצה מלחמת ההתשה. אנחנו ברס סודר באוגוסט 68.
טוב, מסיימים את קורס מש"קי סיור, הולכים לקורס קציני חי"ר בבה"ד 1 במצפה רמון. קורס קציני חי"ר, מסיימים את הקורס, קורס קציני סיור במדור סיור בית ספר לשריון, תחת בנצי כרמלי, פיקודו של בנצי כרמלי, זיכרונו לברכה. שכחתי להגיד גם קודם שעמי רדיאן, המפקד של קורס סיור שלנו, גם הוא זיכרונו לברכה. אנחנו עושים קורס סיור, אנחנו עושים קורס קמ"נים. היינו בעצם שתי קבוצות. קבוצה אחת שהלכה לפלס"ר 7, פלוגת סיור של חטיבה 7, עשתה קורס סיור בפלס"ר 7 וקורס מש"קי סיור בית ספר. אנחנו עשינו קורס סיור בית ספר וקורס מש"קי סיור בחטיבה, בפלוגה. ואז הם הגיעו לקורס קצינים 3 חודשים לפנינו, ולקורס קציני סיור 3 חודשים לפנינו, כי אנחנו בפיגור של 3 חודשים. כי היה לנו קו, ואנחנו נפגשים בקורס קמ"נים. קורס קמ"נים אנחנו עושים שותף. בסוף הקורס אני מוצב בפלס"ר 7, פוגש שם את כל החברים מהקבוצה המקבילה. פלס"ר 7 אז היה בפיקודו של שלמה באום, מה-101. יש צורך לשלוח מישהו לקורס קציני מקלעים ומרגמות, שזה לא בדיוק סיור. את מי שולחים? את האחרון שהגיע, יהודה. אז יהודה הולך לעשות קורס קציני, כאילו שלא עשיתי מספיק קורסים, קורס קציני מקלעים, חי"ר ומרגמות, חי"ר, מרגמות 81, בבה"ד 3. זה גורם לי להפסיד השתתפות בפשיטה המשוריינת שהייתה עם 6 טנקים ו3 נגבשי שלל וטנקי שלל, פשיטה משוריינת שהייתה במערב מפרץ סואץ. כי כשאני חוזר אז כבר כולם מצוותים, כולם יודעים מה הם עושים, ואני, טוב, הייתי בקורס. ואז צריך להעביר מישהו למדור סיור בית ספר לשריון, כי בית ספר לשריון צריך להתחיל להדריך פלוגות סיור מילואים. מעבירים את יהודה, כי הוא האחרון שהגיע, וחוץ מזה הוא גם עבר קורס קציני מרגמות, אז הוא יכול יהיה להדריך את הרגמים בפלוגות סיור. אני מגיע לבית ספר לשריון, עכשיו כמדריך, תחת יהודה גלר, שנפטר לא מזמן, לפני 3-4 חודשים. יהודה גלר חזר לצבא, הוא היה לפני כן מפקד פלוגת הסיור של חטיבה 37. אפשר היה ללמוד ממנו המון בכלל, מכל המפקדים של מדור סיור, עמי רדיאן, בנצי כרמלי, יהודה גלר, אפשר היה ללמוד המון על מה צריך לעשות סיור ומה עושה סיור. במדור סיור הדרכנו 5 פלוגות סיור מילואים, כל אחת שבועיים, ופלוגה אחת מחטיבה 11, שחטיבה 11 הייתה חטיבת חי"ר שעשתה הסבה לשריון, ופלוגת החי"ר היה צריך להסב לסיור שריון. זה 35 יום. היינו מאוד מעורבים עם החברים האלה מחטיבה 11. טוב. יהודה גלר חושב שיש מלחמת התשה קשה, ולא יכול להיות שיהיו לו קצינים מוכשרים, לדעתו, במדור סיור, והם לא ידעו בכלל שיש מלחמת התשה. אז הוא מוריד אותנו בסבבים לסיני, לקו. וכשמגיע תורי אני יורד למיתלה, מגד שם שואל אותי, נדמה לי מגד 46, שואל אותי, לא זוכר את השם שלו, שואל אותי, מה אתה יודע? אני אומר לו, אני קצין סיור. הוא אומר לו, כאלה יש לי הרבה. אני אומר לו, ואני גם קצין מרגמות. הוא אומר לי, זה בדיוק מה שאני צריך. תעלה לג'יפ, נוסעים למעוז המזח.
הביאו אותי למעוז המזח, יש שם מרגמה 81, עשו לה איזה חור, אבל חור לא מתאים, אי אפשר לראות, אי אפשר כלום. הוא אומר, אתה תעשה פה כל מה שצריך, אתה תקבל עזרה כמובן מהלוחמים במזח, זה המקום שלך. אתה תהיה קצין הארטילריה של המזח. אוקיי. טוב, ומתחילה תקופה של חודש וחצי, פברואר-מרץ 1970, תקופה מאוד קשה במזח. הפגזות כל יום, וכשלא היו הפגזות, אז אנחנו התחלנו. אז אנחנו ירינו כדי לעורר את המצרים, כדי להגיד להם שאנחנו פה, ואז הם ירו בחזרה. אתה הרגשת גיבור עם הצינור של ה-81? לא הרגשתי גיבור עם ה-81, למרות שמספר פעמים שיריתי לצד השני, אז שמעתי צעקות אחרי היריות. גם חלק מהתפקיד שלי היה לטווח למקומות מסוימים את מוצב הכפר, שהיה צפונה לנו, למקרה שהוא מותקף. כמו שמוצב הכפר עם ה-81 שלו ירה עלינו כשאנחנו מותקפים. הייתי שם עם 3 מפקדים בחודש וחצי הזה. היה שם נמר כשאני הגעתי, לא זוכר את שמו. היו נמרים, אנשי מילואים שהתנדבו לשירות קבע לתקופה קצרה כדי להיות מפקדי מעוזים. אז היה שם נמר. כשהנמר פרש, החליף אותו איוון מהקצחר. איוון היה סמ"פ שלי בקורס קצינים, והוא בא עכשיו לפקד על המעוז. הוא היה מפקד המעוז אולי 5 ימים, ואז פצצת מרגמה לחצר, בזמן שהוא מסתובב עם קצין ההנדסה כדי לחשוב מה עושים מחר, והטרקטור עובד, והסמל של המוצב מכוון את הטרקטור, ואני מתגלח עכשיו בפינה. פצצת מרגמה אחת בחצר, פצעה אותו ואת קצין ההנדסה, פצעה קשה מאוד את הטרקטוריסט, והרגה את קרלוס. שלום בן עזרא, שהיה סמל המוצב. לפני כן, עוד בתקופה של הנמר, צה"ל החליט לעשות תרגיל, שאני אדווח שיש התקפה על המעוז, ולראות איך כל הכוחות האחרים פועלים בזמן שהמזח מדווח שיש התקפה על המעוז. אז אני בעמדת התצפית, שעה 4, 2 סגני אלופים שהגיעו לבדוק את העניין יושבים בבונקר הפיקוד. אני מודיע שתוקפים אותנו. הכפר הוציא את המרגמה שלו, פעלה 10, ירה לאן שצריך, בדיוק למטרות שמלכתחילה כיוונו אותם. הסוללת תותחים הייתה בקצה הטווח שלה, ירתה עלינו, פגז ראשון נפל לידי, על שפת התעלה, ממש ליד עמדת התצפית. צעקתי בקשר תיקון, הפצצה השנייה, תיקון דרומה, הפצצה השנייה פגעה 100 מטר צפונה בעמדת השער שלנו, ושם נפגעו אנשים. 5 פצצות, צעקתי חדל, די, מספיק, הם לא מתקנים כלום. הסתבר לי אחר כך שאת 5 פגזים הראשונים הם יורים בלי לשמוע כיוונים, בלי שום דבר, וכיוון שהם היו בקצה הטווח, אז חטפנו, ואז המצרים התחילו לירות. בעמדת השער היה לנו הרוג פצוע קשה, חיים לא קלים. אחרי שאיוון נפצע, הגיע נחמיה תמרי עם מחלקה מהפלוגה שהוא פיקד עליה בגדוד 50, הוא בא לפקד על המוצב. לוחמי גדוד 50 החליפו את לוחמי החרמש.
קיצור, הייתה תקופה קשה, הרבה הפגזות, נפגעים. לצערי, מפקד מחלקת הטנקים של המוצב נהרג 5 ימים אחרי שאני עזבתי את המוצב. יגאל סמוכה, זיכרונו לברכה. הקטק שהחליף אותי, דוד אייזן, נהרג חודשיים מאוחר יותר בצפון התעלה. ימים לא קלים, אנחנו לא כל כך זוכרים היום כמה הימים האלה היו קשים. כל יום תמונה בעיתון, 1 או 2. טוב, חזרתי למדור סיור, פיקדתי על מחלקה בקורס משקי סיור. החניך המצטיין שלי ושל הקורס, אורי קרשני. אורי קרשני במלחמת יום כיפור היה מפקד פלוגת הסיור של חטיבה 7, ונהרג, זיכרונו לברכה. הספקת בינתיים לקבל דרגות קצונה? זאת אומרת, סיימת קצונה. סיימתי סגן, הייתי חצי שנה סגן, כלומר, הייתי 1.5 שנה קצין. ברור. סיימתי סגן, קיבלתי מינוי חירום להיות מפקד מחלקת הסיור של גדוד 196. מה זה גדוד 196? גדוד קק"ש. כלומר, קק"ש בקורס קציני שריון בחירום הוא גדוד, ואני מפקד מחלקת הסיור שלו. 4 ג'יפים. טוב, אני לומד בירושלים מתמטיקה פיזיקה, ניסה לרעייתי שוש ב-1972, 25 למאי, זה כמעט עוד כמה ימים. אנחנו בהיריון, ואנחנו ב-73, בקיץ 73, עוברים לרחובות, כי אני מתעתד ללמוד פיזיקה במכון ויצמן, להמשיך את הלימודים. אז אנחנו עוברים לרחובות, נכנסים לדירה שכורה, ואנחנו מגיעים ל-6 באוקטובר, כששוש כבר בעצם מתחילה את החודש העשירי. אנחנו בבית בשבת, שקט, לא יודעים כלום. אני שוכב, אני צם כי לכבוד אמא שלי, כי היא רוצה שנשמור על המסורת. אני שוכבת תחת הרמות של עיתונים וקורא בעיתונים, ואין שום דבר משונה שום דבר מיוחד. צלצול 2 בצהריים, צלצול בדלת. מי מחפש אותך ביום כיפור? בחור, צעיר, עד היום אני זוכר את הפרצוף שלו, בייבי פייס כזה, כל פעם שאני רואה אותו ברחובות, וואלה, זהו. יש לו ערימה של מעטפות חומות, צו 8. אומר לו, זה אמיתי? אומר לי, ודאי, כן, זה אמיתי. לא תרגיל? אמיתי. אני חותם, הוא הולך. האמת היא שעד 6 באוקטובר עשיתי מילואים פעם אחת בתרגיל עוז. תרגיל עוז היה בחורף בין 71 ל-72. סוף 71, תחילת 72, אם אני לא טועה. לא, סוף 72, תחילת 73. תרגיל עוז, תרגיל אוגדתי גדול בדרום עם חצייה והכל. ושם אני סיור כנראה בחטיבה 460, לא בדיוק בגדוד 196, היה בלגן גם אז. זה המילואים היחידי שעשיתי. עכשיו הגיעה אשתי. ואני אוסף דברים לתוך, אנחנו ב6 באוקטובר, אני אוסף דברים לתוך התרמיל, יש לי בגדי עבודה ששמרתי, ואשתי מלווה אותי לאוטובוס, ליד בית ספר תחכמוני. כבר עומד שם אוטובוס. טוב, מתנשקים, מתחבקים, יהיה טוב, עולה לאוטובוס. חכים, האוטובוס מניע, נוסע. אני חושב שהוא צריך לנסוע לג'וליס,
גדוד 196 הוא בבית ספר לשריון, בית ספר לשריון בג'וליס. לא, הוא נוסע צפונה. הוא נוסע צפונה למכון וולקני, יורדים מכון וולקני, הדשא מלא אנשים. מה עושים פה? תחכה עד שיקראו את השם שלך, ואז אתה נוסע לימ"ח. טוב, מחכה, ומסתכל על השעון. המלחמה הקודמת הייתה 6 ימים, זאת בטח תהיה יום אחד, איך שהזמן עובר, המלחמה תיגמר, מה? יש לכם טרנזיסטור? אתם מקשיבים לחדשות? לא, אין לי חדשות, לא יודע כלום. אוקיי. ממש כלום, ואף אחד לא מדבר, ואני גם בחור כזה שלא בדיוק מדבר עם אחרים, אז אני לא מתערב עם אנשים, לא מתחיל להחליף חוויות. אז קוראים את השם שלי, עולה על האוטובוס, בית דרס. ימ"ח בית דרס. מגיע לימ"ח בית דרס, כבר 8 בערב, משהו כזה. אני פוגש שם את ניר גור. ניר גור חבר שלי מפלסר 59, מהטירונות. היינו ביחד. הוא זה שהחזיק אותי בקורס צניחה הכי חזק. היינו ביחד עד סוף קציני סיור. בסוף קציני סיור הוא הלך לגדוד 9, אני הלכתי לפלסר 7, אבל הוא היה בתעלה, נפצע, ואחרי שהוא חזר מהפציעה, שלחו אותו למדור סיור. אז היינו ביחד גם במדור סיור, ושני הממ"מים של הקורס משקי סיור, שמה בסוף מדור סיור, הוא היה ואני, שני הממ"מים. בקיצור, הוא, התפקיד שלו, סמ"ך מ"מ, סגן מפקד המחלקה, מחלקת הסיור הגדודית של 196. אנחנו 2. אנחנו מוצאים את הקישור של 460, מסתכלים בניירות, מחלקת סיור גדוד 196, 2 שמות. 2 אנשים, ניר ואני. צריכים להיות 12. 4 ג'יפים, 3 אנשים על כל ג'יפ, מפקד, נהג, סייר קשר, 12 איש, יש רק 2 שמות. טוב, אנחנו שואלים, מה עם ג'יפים? אין ג'יפים. טוב, תסתובבו פה. אז אנחנו מסתובבים, חצות, יאללה, לישון, קצת מה שנקרא למר, לחם מרגרינה ריבה, אני שובר את הצום אז בחצות, עד אותו רגע הייתי בצום. הולכים לישון. בבוקר קמים, פוגשים את אילן כהן. אילן כהן הוא היה מהקבוצה המקבילה, התפקיד שלו קמן גדוד 196. אז אנחנו בסירה אחת, שלושתנו. אז אנחנו הולכים לחפש איך נגיע לגדוד 196. בטח הוא בדרום. מסתובבים, רואים איזה פלוגה של ג'יפים מתארגנת. יש שם, נמצא שם רוני זילברמן, גם כן אחד מקציני הסיור מהמחזור שלנו, וגם למדתי איתו בירושלים 3 שנים. רוני, יש לך מקום בשבילנו? הוא אומר, תראה כמה סגני אלופים ורבי סרנים יש פה שרוצים לתפוס טרמפ. אתם סגנים, מה, אני לא יכול לקחת אתכם. טוב, ממשיכים להסתובב, ואז אני רואה נגמש. פעם ראשונה בחיים אני רואה נגמש, ולידו אני רואה את שמשון מן. שמשון מן היה מפקד צוות בפלוגת סיור של חטיבה 11, שאותה הדרכנו 35 יום, במדור סיור בית ספר לשריון, בהסבה לפלסר חשן, ב-302. מחנה 302, שמה מדרום לבאר שבע. שמשון, שלום. אני יהודה נוחימובסקי. אני צריך להזדהות בשם הקודם, כי בינתיים החלפתי שם. אני הייתי יהודה ניב. אני יהודה נוחימובסקי, אתה זוכר אותי? הוא אומר לי, כן, בטח, ודאי. אני אומר, תראה, אנחנו פה 3 קצינים, ואנחנו רוצים להגיע לדרום. יש לך מקום בשבילנו? הוא אומר, כן, בשמחה, תבואו. רצים, מביאים את הציוד האישי, וגם כמה דברים שחתמנו עליהם, בלי נשק אישי, כי אי אפשר היה לחתום על נשק, לא היה. איך שאנחנו מתחילים להתארגן בנגמש ולקשור את הדברים בחוץ וללמוד בכלל מה זה נגמש, הוא הולך לישיבת קצינים, חוזר,
אומר, המ"פ רוצה לראות אתכם. וואלה, הלך עלינו, רק תפסנו טרמפ, עכשיו יגרשו אותנו. הולכים, יושב שם מ"פ, ואני לא מכיר את שמו עד היום, וחבורת קצינים. בין הקצינים אני רואה את שוקי ויינשטיין, שהיה במדור סיור, והיה מחזור שנה מעלינו, בעצם הדריך אותנו בקורס קציני סיור. ואני רואה שם את גברי אליעזר גברי, שאיתו הייתי בפלסר 7, הוא אחד מהקצינים של פלסר 7, ואותם אני מכיר. והמ"פ אומר לנו, תגידו, מה זה מצטרפים ככה לפלוגת סיור בלי להגיד שלום? אתה יודע, אנחנו לא ידענו, חשבנו, רצינו. אם מצטרפים אליי 3 קצינים, כל אחד מכם עולה על נגמ"ש שאין עליו קצין, אני רוצה להיות יותר מסודר. וככה, במקום להיות טרמפיסט על 3ב' של שמשון, אני נהיה מפקד של 3א. ואני הולך ועובר לנגמ"ש 3א. טוב, מה זה פלוגת סיור? אנחנו עולם חדש. באוגוסט 73, גדוד הסיור 279 של אוגדה 162 עבר אימון הקמה. ובעצם לקחו את הפלוגות סיור החטיבתיות וחיברו אותם ביחד לגדוד סיור אוגדתי, כאשר בגדוד הסיור יש גדוד מעורב, טנקים ונגמשים, 3 פלוגות. בפלוגת סיור יש מ"פ שהוא טנקיסט, 2 מחלקות טנקים, 1 ו2, מחלקה 1, מחלקה 2, כל אחת 3 טנקים, סמ"ך מ"פ שהוא קצין סיור, והוא על נגמ"ש, נגמ"ש סמ"ך מ"פ, ו2 מחלקות נגמ"ש, 3 ו4, כל אחת 3 נגמ"שים, ונגמ"ש 9, נגמ"ש טכני, של מכונאים, חשמלאים וכן הלאה. זה פלוגת הסיור בגדוד סיור שיש 3 פלוגות כאלה, כלומר פלוגה מעורבת. וחוץ מזה בגדוד הסיור יש פלוגת ג'יפים, 12 ג'יפים שהם נפרדים. אז אני מצטרף לפלוגה ב' בגדוד 279 באוגדה 162, אות הקשר שלה במבה, ככה צריך להיות, ב' במבה, ואני עולה על נגמ"ש 3א, מחלקה 3 בפיקודו של שוקי, 3א זה נגמ"ש גור, ושמשון הוא נגמ"ש סמל 3ב'. ויש גם מחלקה 4 שזה גברי, ניר, חבר שלי, עולה על 4א, איציק לוין 4ב', ואילן עולה בהתחלה על 4ב', אבל בהמשך הוא יעבור לפקד על 9, ויהפוך את 9 לנגמ"ש לוחם. אבל זה יקרה רק בהמשך. שאלה, הנגמשים מזוודים, יש לכם כלי נשק על הנגמש? עכשיו, הנגמשים, אני מכיר, לומד את הנגמש, צוות של 10 אנשים, נהג, מפקד תא לחימה, מפקד הנגמש היה אילן להב, אילן לויצקי, שהיה סמל שלי בפלסר 59, המפקד שלי בפלסר 59, עכשיו הוא פקוד שלי. צריך גם לעבור מהצריח המפקד אחורה, הוא זעף. ומנחם יוגב, שהיה מפקד תא לחימה, היה ממקף שלי בפלסר 59, ויש שם גם אלי גלומבוצקי, שהיה איתי מהמחזור שלי בפלסר 59, זה המכרים שלי על הנגמש, ועוד לוחמים אחרים. הנגמש מזווד עם מקח, 2 מגים, והרס"פ, שאמנון רונן, כל הזמן מביא תחמושת. מביא ארגז רימונים, מחלק. מביא 2 ארגזי פעולה, מחלק. מביא נשק אישי. איזה יופי. מביא נשק אישי, אני בוחר לעצמי רומט. אני לא רוצה לקחת עוזי נראה לי צעצוע. אז אני לוקח רומט FM, והרובה
הכי יורה של צה"ל באותו זמן, ואני מרגיש שאני מסודר ומנסה קצת ללמוד את הנגמ"ש, כי אני פעם ראשונה רואה אותו. יש לו כבש אחורי שנפתח אחורה, ולכבש קוראים איירונסייד, כי איירונסייד זה היה דרך העלייה של מפקד המשטרה שם בקליפורניה בתוכנית הפופולרית של אותו זמן. אז למה? כבש קוראים איירונסייד. ואת הקשר בפנים אני מכיר, אבל אני מזהה איפה שמים תחמושת, ואיפה שמים אוכל, ואיפה מתארגנים. לא מזהה מספיק, ואז מודיעים לנו שיוצאים לדרך לא על מובילים, נוסעים על השרשראות. טוב, מתחילים לנסוע על שרשראות, יורדים דרך רצועת עזה, דרך מרכז עזה. כל פעם שהכביש פקוק, אז אני רואה איך הנגמ"ש מסוגל לרדת לדיונות ולנסוע לדיונות כמו גדול. מתי התחלתם לנסוע? התחלנו לנסוע בשעות הצהריים, משהו כזה. של יום ראשון. יום ראשון, 7 לאוקטובר, שעות הצהריים. אוקיי. ואנחנו נוסעים לכיוון קנטרה. אני עדיין לא רגיל לנגמ"ש, והכיסא מפקד, לא ידעתי שאפשר להזיז אותו למעלה ולמטה, הוא היה בהנמכה מקסימלית. אז כדי לראות, אני עומד על קצות אצבעות. אז את רוב הדרך לקנטרה עשיתי על קצות אצבעות, או שטיפסתי וישבתי למעלה בחוץ. לא ידעתי שאפשר להזיז את הרצפה. אבל לומדים מה לעשות. אנחנו מגיעים לאזור רומני, כבר חושך, מתחיל חושך, שולחים אותנו לפנות פצועים משני טנקים וג'יפ שהיו שם בשטח. אתם יודעים מה קורה בינתיים? לא יודעים כלום. אבל מה? שומעים. אתם יודעים שהמצרים חצו את התעלה? לא יודעים. שומעים בומים כל הזמן, רואים המון עשן, ורואים שני טנקים פגועים במרחק של משהו כמו 5-6 קילומטר מהתעלה, וג'יפ לידם. כל הנגמ"שים עומדים לאורך הכביש, אנחנו לא יודעים בדיוק מה לעשות, ושני נגמ"שים, המ"פ ונגמ"ש נוסף, הנגמ"ש של גברי, נכנסים פנימה על השטח לראות אם יש פצועים. אין פצועים, יש רק הרוגים. הם אוספים הרוגים כמה שהם יכולים, מעמיסים לנגמ"שים, ואנחנו חוזרים אחורה. חוזרים אחורה לרומני, משאירים שם בתא הגד את ההרוגים, ונכנסים לחניון לילה. לא שאלתי, שיצאתם לדרך רק נגמ"שים, לא היה לכם טנקים. הטנקים לא איתנו. אנחנו לא יודע איך הטנקים נוסעים, לא ידעתי לאן הם נוסעים. באמת את הטנקים שלנו לא ראינו אף פעם. אני לא חושב שראינו אותם. אנחנו ראינו הרבה טנקים אחרים, אבל לא את הטנקים שלנו. את הטנקים שלנו כנראה אספו בתור גדוד, וצרפו אותו בפיקודו של גדעון מדנס, אני חושב, וצרפו אותו כגדוד בגזרה הצפונית. ומי שמנהל אתכם בעצם זה הסמ"ך מ"פ. והסמ"ך מ"פ מנהל אותנו, הוא כל הזמן משנה במבה, הוא מקפיד להיות משנה במבה, ואנחנו נגמ"שים לבד, ומכיוון שהצבא לא בדיוק יודע בשביל מה צריך נגמ"שים, אז אין מה לעשות איתנו. ואין מה לעשות איתנו בגדול עד העשירי. מי נותן לכם את הפקודות לפלוגה? אנחנו מקבלים משלומו. שלומו יש לו 3 מכשירים, יש לו מכשיר ועוד 2 מקלטי עזר, אז הוא בטח על איזה 10 רשתות. הוא מדבר עם מי שהוא מדבר, ואומר לנו עכשיו נכנסים לחניון יום, עכשיו נכנסים לחניון לילה.
בשמיני אנחנו בחניון יום, שם קרוב לצומת של קרטיסן והלקט. הלקט זה ציר הרוחב הצפוני, וקרטיסן זה ציר האורך הכי מזרחי, הדרך שיורדת לטסה. אנחנו ליד הצומת, אנחנו על הדיונה, תחת רשתות. מישהו מגלה את התדר של האוגדה, רשת כריש, ואנחנו כולנו על הרשת, ואנחנו כולנו אחוזי אופוריה, כי תתפוס כמה קשרים, וכשתתפוס כמה קשרים תעבור לצד השני, ותרדוף אחריהם, ותשיג אותם. זה בשעות הבוקר. מי זאת האוגדה? האוגדה 162. אוקיי. ואנחנו באופוריה מלאה, ואז מגיע הצהריים ואחר הצהריים, ו-40 אומר לאחד שלו זה ה-217, תחזור לציר חזיזית. הוא אומר, אני חוזר עם מה שנשאר לי. אתה שומע משפט כזה, המשפט הזה תקוע לי בראש 50 שנה כמעט, 49.5, אני חוזר עם מה שנשאר לי. אתה שואל אותי אם אנחנו יודעים מה קורה. לא ממש. זאת אומרת, אנחנו מבינים מה שאנחנו שומעים בקשר, שהמצרים בגדה המזרחית, ומזה שמנסים לתקוף אותם ולעבור לצד השני ולהיות גיבורים, אבל אין לנו תמונה אמיתית של כל מה שקורה. ממש אין תמונה. ובדיבור ביניכם אתם מבינים שזה לא 6 הימים? בדיבור בינינו אני לא חושב שאנחנו עדיין מבינים שזה לא 6 הימים. 9 לחודש בערב אומרים לנו להוריד את כל הצוות בבלוזה, ואנחנו ניסע לציר מכפלת על שפת הים, צפונה שמה. נחכה שם, יגיעו אלינו פלוגת צנחנים, תאייש את הנגמשים. כל נגמש רק נשאר עם מפקד ונהג, ועם פלוגת הצנחנים הזאת, אחרי שיפתחו את הציר לבודפסט, שקד יפתחו את הציר לבודפסט, ואז אנחנו עם פלוגת הצנחנים הזאת ניסע ונכבוש את פורט פואד. זה רק חלק מהסיפור, כי מחלקים לנו מפות. היה לנו עד אותו זמן המפות קוד סיריוס של צפון סיני. נותנים לנו מפות, אני מקבל מפה, אני מסתכל, סכר אסואן. אני שואל את עצמי, רגע, מה... סכר אסואן? אנחנו עוד נגיע לסכר אסואן? ולמה נותנים לי מפה של 50,000 של סכר אסואן? של אזור סכר אסואן. ואנחנו הולכים לכבוש את פורט פואד, כי אנחנו גיבורים. תודה. ישבנו כל הלילה לבד בנגמשים שם על הציר, חיכינו לצנחנים, כנראה שלא פתחו את הדרך לבודפסט. ישבנו כל הלילה, חיכינו לצנחנים, חיכינו שיפתחו את הדרך לבודפסט, כנראה שלא פתחו את הדרך לבודפסט, כנראה שהצנחנים לא הגיעו. חזרנו לבלוזה, אספנו את האנשים שלנו בבוקר וחזרנו חזרה לאותו חניון יום שם בצומת. אנחנו כבר בעשירי. כן. ואז אומרים לנו בערך לקראת הצהריים שיש לנו משימה, אנחנו צריכים לסרוק במקביל לציר חזיזית. מסתכלים על המפה, ציר חזיזית זה ציר החתם. 10 קילומטר מהתעלה, אבל זה כנראה כבר אזור הלחימה. מצפון לדרום. מצפון לדרום אנחנו צריכים לסרוק לאורך ציר חזיזית. מתארגנים, 5 דקות שינוי משימה. אנחנו צריכים לנוע להברגה ולהצטרף שם לגדוד 196. אני מרגיש טוב ואני חוזר לגדוד שלי. הביאו אותי לגדוד שלי בלי שהתכוונתי. כן.
טוב, יוצאים דרומה ומערבה על ציר ספונטני. כל הפלוגה. ומגיעים להברגה. כל הפלוגה. כל ערב. כל הפלוגה ביחד. כל הפלוגה ביחד. מצטרפים אלינו עוד 2 נגמ"שים מפלוגה ג' בגדוד. אז אנחנו כבר 10 נגמ"שים. וגורן קורא לשניים הנוספים שהצטרפו 5 ו-5א', ככה שאנחנו 3 ו-4 ו-5, 3 מחלקות, וגורן כבר קורא לעצמו במבה. הוא כבר לא משנה במבה, ואנחנו נוסעים להברגה, מגיעים להברגה, ערב, מהומת אלוהים, טנקים יורדים מהרכס, וזחלמים עולים על הרכס כדי לתפוס אותו עם חרמש בלילה, ככה מספרים לנו. או ככה אנחנו שומעים, אני אפילו לא יודע איך אני שומע את זה. ואני מפחד כל הזמן לאבד. יש שם בלגן שלם, אני מפחד לאבד את הממם שלי, את שוקי, את 3. ככה שאני כל הזמן שומר עליו בעין, וגם מסתכל אחורנית לראות שאני לא מאבד את 3ב', את שמשון. כי לימדו אותי שבתנועה בשיירה אתה צריך לדאוג לזה שאחריך, לא לזה שלפניך. אבל אני לא סומך על זה שלפניי שידאג, אז אני דואג גם קדימה וגם אחורה. וגורן אומר לנו, סעו בכיוון הירח. זה לא בדיוק כיוון בעולם שזה, כי הירח כל הזמן נע, אבל לחצי שעה זה כיוון. ואנחנו נעים לכיוון הירח. יורדים מהאזור של הברגה מזרחה, ורואים 2 טורים ארוכים של טנקים, גדוד טנקים, וזה נראה מאוד מרשים, ואנחנו מצטרפים, מקבלים הוראה להסתדר בין הטנקים, טנק נגמש, ככה לסירוגין, והמגד 10 לפידות, יעקב לפידות, את השמות אני לומד אחר כך, אבל המגד, את המספרים אני יודע, אני אלוף במספרים, 10 אני יודע בדיוק מה זה, 10 אומר דממת אלחוט. נכנסים לדממת אלחוט, ורק מה ראיתם עשיתי, מהרו עשו כמוני. הוא נוסע, עושה איזה לולאה ענקית, מגיע למקום שהוא רוצה שיהיה החניון, הוא עוצר בבת אחת, וכולם אמורים לעצור, ולפנות כלפי חוץ, הטנקים רק עם הקנה והנגמשים ממש עם הגוף כלפי חוץ. ובלגן טוטלי, והמרחקים לא בסדר, והשורות לא ישרות, והוא מגד של גדוד קקש. סדר צריך להיות, מלחמה, לא מלחמה, צריך סדר. הוא מניע, מתחיל לנסוע, כולם מניעים, מתחילים לנסוע, הוא עושה לולה ענקית, חוזר לאותו מקום, בא לעצור, ואז מישהו בטעות לוחץ על המד, וזה שובר את דממת האלחוט, והמצרים שיאזינו ידעו איפה אנחנו. זה לא מוצא חן בעיניו, אז הוא יוצא ללולה השלישית. 3 לולאות. 3 לולאות, בשקט, אין יריות, אין כלום. 3 לולאות, ובלולה האחרונה הוא מרוצה, במקום אחר כמובן, כי איפה שברנו את דממת האלחוט אי אפשר להיות. עוצרים, פנים כלפי חוץ, הוא יורד מהטנק, עובר בין הכלים, ומדבר עם כל אחד, מסביר מה הנוהל ללילה. עד חצות כולם ערים, מחצות חצי ישנים חצי ערים, אם רואים תנועה, מסתערים, יורים, מסתערים, ואללה קרים, השאר כולנו יודעים מה לעשות. טוב, חוזר לטנק שלו, שנמצא לא רחוק ממני, מתחילים להסתכל, אתה יודע, כשאתה מסתכל על השטח המת הזה, דיונה, ופה ושם איזה חצי שיח, אז אתה מתחיל לראות שדברים זזים. אז נדמה לי שאני רואה דברים זזים, ואין לנו משקפות. אנחנו יצאנו בלי משקפות, לא משקפות אישיות 8/30, ולא משקפות פלוגתיות 20/120, פלוגת ציור בלי משקפות. גם בלי מצפנים, אבל אני לא כך צריך מצפן, אני מסתדר טוב עם השעון והכוכבים והשמש.
אבל גם מצפנים אין לנו ציוד ראייה, וכמובן לא ציוד ראיית לילה, חס וחלילה. אז מכיוון שכך, תמצים, אני יורד מהנגמ"ש, הולך לטנק של המג"ד, מטפס, אומר לו, נדמה לי שאני רואה משהו. אז הוא אומר, תסתכל משקפת. אני אומר לו, אין לי משקפת. טוב, תחזור לנגמ"ש. אני חוזר לנגמ"ש, אחרי כמה דקות, טוק על הדופן, הוא שלח את הקמב"ץ עם משקפת. אני הראשון בפלוגה עם משקפת. שעינית אחת שלה הייתה שבורה, אבל גם עינית אחת זה המון. טוב, עובר הלילה, בוקר, עולים על הברגה. הגדוד עולה על הברגה עם חלק מהפלוגה. גורן עם מחלקה 3 עושה סיור באזור זרקור, שזה דיונה ענקית מצפון להברגה. יש איזה שביל כזה והוא יורד עליו לכיוון המצרים. וזה מפחיד, זה מתחיל להיות כזה כאב בטן. ובהברגה יש כבר הפגזה כל הזמן, ושומעים כל הזמן בומים והנחיתות של הפגזים, וגם בזרקור, ואנחנו יורדים לאורך הדיונה, ובאיזשהו מקום רואים כמה אפודים ו-RPG. זה נראה ככה לא טוב, כי אלה שהיו שם ברחו כנראה כשמעו אותנו נוסעים. יורדים עד למטה, עד למישור, לא רואים כלום, חוזרים חזרה, ואני מבסוט שגורן מבסוט. חוזרים חזרה ומצטרפים לגדוד, אנחנו באגף הצפוני שלו, בתצפית באגף הצפוני שלו, לכיוון מערב. מי שירד זה רק נגמשים? ירדתם רק נגמשים? ירדנו רק נגמשים. המטרה למה? לראות... במטרה לראות אם יש שם משהו, במטרה לעשות סיור, לראות אם מתחבא לנו שם משהו, כי זה צפונית להברגה, צפונית לגדוד. המג"ד כנראה רצה להיות רגוע שאף אחד לא מחכה לו שם. ועכשיו אנחנו עומדים בתצפית כל היום, כאשר אני מכיר הפגזות מהמזח, ובמזח כל יציאה הייתה יציאה בודדת. שומעים יציאה, לפעמים הרבה יציאות, אבל כל יציאה שומעים ככה שהצופה יכול לשרוק על כל יציאה כדי שכולם יברחו ולא יצאו החוצה. פה לא שומעים יציאות. זה בום אחד מתמשך כזה, ממש. בעצם אין סוף יציאות, וגם הנפילות. כל השטח מלא במכתשים. מכתש ליד מכתש ליד מכתש עם חפיפה. ואנחנו עומדים תוך הנגמש. אתה אומר, רוצה לראות, אז אתה עם חצי גוף בחוץ, החבר'ה מאחורה יושבים בפנים, אבל אתה עם חצי גוף בחוץ. וכל הזמן בום, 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 ואתה שומע את הנחיתות. יש נחיתות אחרות למרגמה, ויש נחיתות אחרות לתותחים, ולפעמים זה נהיה כזה שאתה פשוט מוכרח גם להכניס את הראש, וקצת ככה חצי סוגר את הכיפה, ופותח עוד פעם ויוצא החוצה. ממש בום מתמשך. עכשיו, מה אתה עושה? שני פגזים לא נופלים על אותה נקודה, זה הסטטיסטיקה, ככה כולם חושבים או מאמינים. אז כל פעם שרואים איזה בור חדש, אז מניעים את הנגמש ונוסעים ונעמדים בבור החדש, כי זה נותן ביטחון לאיזושהי תקופה של זמן. וככה מדלגים על הרכס. ואתה פיזיקאי, אתה לא מתקן אותם? אני המפקד של הנגמש. אני מציע את הנגמש שלי. מה שעושים אחרים אני לא יודע. אבל האנשים מאחורה אומרים לי, יהודה, תמצא מקום חדש. ואז אני מוצא מקום חדש. וככה אנחנו כל היום קדימה ואחורה. לגדוד היה קצין אחד שנפצע קשה ונפטר בדרך לפינוי מפגז שנפל כנראה קרוב מאוד לצריח שלו, אלירן, קצין טנקים. ובערך בשעה 2 אחר הצהריים חבר שלי, ניר גור, על 4א, קורא לי 3,000 כאן 4א,
קודקוד נפצע, מתפנה. נפצע במרפק, עם הידיים בחוץ, נפצע במרפק, פציעה שתקעה לו את היד להרבה מאוד זמן, אז הוא מתפנה. אבל זה פחות או יותר כל מה שקרה לנו באותו יום. חוץ מהפחד, והפחד הוא לא דבר פשוט. אתה חוטף הפגזה כזאת שזה... אתה לא מבין בכלל איך יכולה להיות כזאת הפגזה. בסוף היום המג"ד בשביל לעודד את כולנו ואולי בשביל להרתיע את המצרים מיישר את כל הגדוד בקו, טנקים נגמשים, יורדים מערבה נוסעים איזה קילומטר וחצי ויורים עם כל הכלים על כלום. יורים המקחים, עם המגים, מרביצים מפעם לפעם איזה ירי של פגז של טנק, מסתובבים, חוזרים ויורדים מהברגה. ועכשיו נכנסים לחניון לילה, לא כמו אתמול. איזה יום זה? אנחנו בעשירי לחודש, אנחנו ב-11 לחודש. אוקיי. ובעשירי הצטרפנו לגדוד בערב, ואנחנו ב-11 בערב, ואנחנו בחניון בלגן שם בספונטני 32, מתדלקים, לא מתחמשים כי יש לנו המון תחמושת, לא צריכים יותר תחמושת. הטנקים עושים מה שהם צריכים לעשות, אני לא בקטע הזה. אנחנו מתעוררים בבוקר בתוך, אני מוצא דבר חשוב, אני מוצא ניידת שקם, לא ניידת שקם, ניידת דואר, איזה מין נונון, מחלקים גלויות, לוקח גלויות, כותב הביתה, וזה הופך למנהג אצלי אחר כך. כל הזדמנות למצוא גלויה ולכתוב, אני חי. אוקיי. אני לא כותב אני חי. אני כותב מה שלומכם וזה, אבל בעצם אני מסמן, אני עדיין חי. יש גם שיר כזה שזכרתי, שמתנגן לי כל הזמן בראש, כי חי אני עוד חי. שיר שנקרא לאהוב את החיים, ששר אותו דני גרנות. שמעתי אותו לפני המלחמה, וכל הזמן מתנגן לי בראש, כי חי אני עוד חי. זהו, אני עוד בחיים. בוקר, כנסו לחניון יום, רשתות הסוואה, מישהו אחר הולך כשהיום על הברגה, אתם במנוחה, נכנסים לרשתות, מתחילים לפרק את הנשק, לנקות את המגים, את המקח מהירי של הלילה, מהירי של הערב לפני, והקפצה. מקבלים הודעה בקשר, כוח סיור גילה קומנדו מצרי בסגול 7027, לצאת, שזה איפה? לאתר ולהשמיד. בסביבות הברגה? זה בעצם משהו שהוא דרומה מאיתנו, דרומה ומזרחה מאיתנו. מזרחה מאיתנו איזה 5 קילומטר ודרומה 7 קילומטר, משהו כזה, 10 קילומטר. בתוך הדיונות, מקום שבעצם ממנו הדרך פתוחה מזרחה לאן שרוצים. טוב, נכנסים לתנועה, מקפלים מהר את הרשתות, מרכיבים את הנשק, החברים הרכיבו את המקח לא טוב ולא בדקתי, לא סגרו אותו כמו שצריך, את הקנה, ולא בדקתי, עשיתי טעות. ואנחנו מנפתים דרומה, ואני תמיד לעצמי אחראי על הניווט, אז אני צריך למדוד מרחק וכיוון, לשמור על הכיוון. מרחק זה המיילים שהנהג כל הזמן מדווח לי, כי אני לא רואה את המרחק. הוא מדווח לי במיילים, אני מתרגם לקילומטרים. שאתה אומר אני, זה כל הגדוד נוסע? כל הפלוגה נוסעת, רק הפלוגה. איפה הטנקים? בלי הטנקים, זה רק הפלוגה קיבלה את ההוראה לצאת. אוקיי. רק הפלוגה קיבלה את ההוראה לצאת. הטנקים ביום כוננות תחת רשתות. ואנחנו יורדים דרומה, 2 לפנים, גורן במרכז, אני הכי קיצוני שמאלי, מחלקה 4 בצד ימין,
5 ו-9 מאחור, יורדים דרומה, מגיעים סגול 70-27, ככה בזהירות, עם תצפיות, לא רואים כלום. ואז מגיע ג'יפ בודד מכיוון מערב, זה עובד בארי, הוא מפקד פלוגת הג'יפים צעיר של גדוד ציור 189, גדוד אחר שגם נחטף על ידי האוגדה, כי הוא היה גדוד ציור של 252 ולא של 162, והוא אומר לנו, אני ראיתי את המצרים, תיסעו אחריי. ואנחנו עושים את השגיאה המפורסמת, שזה לקפל את המפה ולתקוע אותה. יש מקום בין המאוורר לגג של הנגמש, יש מקום בדיוק למפה מקופלת, מקפלים את המפה ונוסעים אחריו. הוא לוקח אותנו לדרום מערב ונוסעים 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 ולא שמים לב כמה. מעלה אותנו על דיונה, אומר, הנה אתם רואים פה את הדיונה, תעלו למעלה, תראו את המצרים. תראו את הקומנדו. עולים בזהירות, עמדת תצפית, רואים פיסטין רחוק, רואים שם איזה 2-3 דמויות. טוב, עמדות אש. עולים לעמדות אש, אני יורה עם המקח, הכדור הראשון מתפוצץ לי בקנה, מכסה אף, הלך המקח. טוב, אני מבין שעשיתי שגיאה, אבל זה החיים. אני עולה לעמדה יותר גבוהה כדי שהמאגים יוכלו לראות, המאגים יורים, המרחק גדול מדי בשביל המאגים. שוקי מימיני 3, יורה עם המקח, המרחק גדול בשביל המקח. ופתאום רואים גם איזה כדור אש כזה מתקדם לכיוון שוקי. לא יודעים מה זה. מתקדם, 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 עובר מעל הקנה של המקח שלו וממשיך הלאה. טיל. טיל הראשון שראינו. והחוט יורד לשוקי על המקח. הוא מקבל ההנחיה. טוב? גורן מבין שאנחנו רחוקים, אז הוא אומר, טוב, נעלה על הפיסטינה, הוא באיגוף ימני. יש שם, נרד בדיונה דרומה, צפונה קצת, ברוורס, ניסע מערבה, ונעלה על הדיונה דיונה נוספת שהולכת צפון דרום, וניסע לאורך הדיונה ונתקוף. מחלקה 4 עולה לדיונה, ואנחנו, מחלקה 3, יורדת לעמק כדי לטפס על הפיסטין. דוהרים, יורים בכל הכלים, בומבה נוראית. הנגמש שלי קופץ ונעצר. ממש עולה ככה, מתרומם ונעצר. אני מסתכל אחורה, אני רואה את כל השרשרת שלי, השרשרת שמאל מאחור פרוסה. מבין שעלינו על מוקש. ואני יורד למטה כדי להגיד לכולם לקפוץ. אני מסתכל אחורה, רואה רק רגליים, כולם כבר בדרך החוצה. אני מסתכל, מתרומם, מסתכל, אני רואה את הכובע של הנהג, אני מבין שהוא עוד בתא, אני לא יודע מה איתו, אם הוא בסדר או לא. אני יורד למטה, מדבר איתו, מנשה טל, אומר לי, אני כבר קופץ. טוב? קופצים כולם, יוצאים לצד ימין של הנגמש, לצד מערב. איציק רייכמן שואל אותי, יהודה, מה נעשה? אני אומר, אנחנו חוזרים בריצה לאיפה שהתחלנו לגלוש. מתחילים לרוץ, אני מרגיש שאני בלי כלום, רק עם כובע, עם קסדת VRC, אבל אין לי נשק, אין לי חגור. החגור על הכיפה, אז לשם אני לא אטפס, אבל הנשק שמתי אותו על הסיפון, אז אני תרומם רגע ואני אקח אותו. תופס את המג, מקבל קביעה. עוזב את המג, תופס את הרובה, אני עם הרובה. אני אחרי כולם, מה שנקרא הספרינט של החיים. רצים בדיונה, איזה 200-300 מטר, במעלה הדיונה, חול עמוק טובעני. יש הפגזה ארטילרית עלינו, אבל אין מה לעשות, זה מה שיש. רצים במעלה הדיונה, ומגיעים למעלה, כולם מגיעים למעלה בשלום.
כולם קוראים ברך. איציק רייכמן אומר לי, תסתכל יהודה, יש שם צריח של טנק. אני מסתכל מערבה, 200-300 מטר ממני, יש צריח של T-55, מסודר עם הקנה עליי, אבל המדפים סגורים, אז אני אומר לו, זה צריח חדש, צריח ישן, אני חושב על 6 הימים. אולי נשאר משהו מ6 הימים. טוב, ממשיכים לחכות, ואז מגיעים... אתם לבד? מה? אתם לבד? אנחנו לבד למעלה. איפה שאר הנגמשים? כל השאר המשיכו בהסתערות. אוקיי. טוב, אנחנו למעלה שם על הדיונה, מסתכלים ימינה שמאלה, לא רואים את שאר הנגמשים, ואז פתאום אני רואה מערבית אליי, באזור של הטנק, מגיעים מדרום 2 נגמשים, אחד אחרי השני. אז אני קם, אני עושה להם ככה עם היד, עם הידיים, אז הם נעצרים בדיוק כשהקנה מכוון לנגמש הראשון, כאילו, מהנגמש הראשון מסתיר לי את הקנה של הטנק. אני עושה עוד פעם ככה. אז הם באים אליי, 2 הנגמשים. נגמש הראשון, נגמש של שמשון, 3ב', והוא אומר לי, תראה, בנגמש השני נפגע, ויש שם פצועים והרוגים. תעלה עליו ותיקח אותו לתאגד. תאגד בספונטני 34. אני אומר לו, בסדר, שאנשים פה יתחלקו, אתה תיקח את האנשים שלי שנמצאים פה, וחלק יעלו על הנגמש השני. אני אומר לאנשים, תתארגנו. 2 עוד לפני כן החליטו לחזור לנגמש הפגוע כדי לקחת נשק. נתן אלפרין ומנשה טל. נתן היה בלי נשק ומנשה טל רצה לתת לו סיוע. אז הם חזרו לנגמש, אז אני אומר לשמשון, תדע גם ל2 האנשים האלה שהם הלכו ועוד לא חזרו. טוב, אני מטפס על הנגמש הפגוע, הסיפון מלא דם ונראה משהו נורא, ואני מציץ פנימה וזה מראה הכי נורא שאפשר לראות. אז אני מבין שאני לא יכול להיכנס לתוך הנגמש. בכיפת מפקד אני רואה כובע VRC, אז אני מבין שהמפקד שם יושב, פצוע, לא פצוע, אין לי מושג. אני נשכב מאחורי הנהג, על הסיפון, שם את היד ככה מעל הראש שלו ומתחיל לכוון אותו, כדי לכוון אותו. כלומר, היד ככה מעל הראש שלו ואני שוכב, מחזיק את עצמי כדי לא ליפול. מתחילים לנסוע צפון. ואנחנו מתחילים לנסוע צפונה ומרגמה מטפטפת אחרינו. כאילו שמישהו רואה אותנו וכל הזמן יורה עלינו מרגמה. ואנחנו מתקדמים קצת ומופיעים 2 ג'יפים. שום מקום. אחד נראה לי כמו מישהו שהיה איתי בקורס קציני סיור, אבל אני לא בטוח. מישהו שהיו לנו בקורס קציני סיור גם מילואימניקים. הוא שואל אותי, לאן אתה נוסע? אני אומר לו, אני נוסע לספונטני 34, לתאגד. נסע אחרינו. הם מתחילים לנסוע והם מושכים לצפון מזרח. אני יודע שהתאגד צפונה, לא שמתי לב כמה נסענו מערב. אז אני עוצר אותם, מסמן להם שיעצרו, אתם נוסעים יותר מדי מזרחה. אז אומרים, סמוך עלינו, אנחנו נוסעים בכיוון הנכון. טוב, אני בלי מפה, אין לי ברירה, אני סומך עליהם, נוסע אחריהם, והמרגמה הולכת אחרינו, באיזושהי דיונה, הג'יפ שלפניי עובר את הדיונה, ופתאום תח, איפה שהוא נמצא, איפה שאני חושב שהוא נמצא, יורד את המרגמה. וואו, פגיעה ישירה, ואני רואה את האנטנה מתנדנדת ככה, מצד לצד. מסתכל עוד פעם, האנטנה מתנדנדת ככה, החליף הכיוון. הבנתי, הג'יפ כנראה יצא מזה בשלום. אחר כך שדיברתי, הבנתי שהפגז ממש נפל ליד הג'יפ, ובגלל שזה דיונה, אז הוא התפוצץ בתוך הקרקע, אבל לא פיזר שום רסיסים. הג'יפים מובילים אותי, מביאים אותנו לתאגד. בתאגד, הרופא החטיבתי עם הצוות שלו, מפנים את הנגמש, המון אנשים יוצאים מהנגמש. 4 הרוגים.
משה אבוקסיס, זיכרונו לברכה, וארז ארבל, זיכרונו לברכה, ואביהו אילן, זיכרונו לברכה, ושמעון זהבי, זיכרונו לברכה. זה כולם... כל האנשים שעמדו בחוץ בזמן נגמ"ש כנראה קיבל מרגמה על הסיפון. המכסה האחורי כבר לא היה שם, המכסה של תא הלחימה לא היה שם, וכל הארבעה שעמדו בחוץ בזמן ההסתערות, מפקד, שני מגיסטים ועוד לוחם, כולם נהרגו. המפקד פצוע, כי כיפת המפקד הצילה את החיים שלו, הסתירה אותו אז רק בצדדים הוא קיבל רסיסים. בתוך הנגמ"ש עוד 3 פצועים, אחד פצוע עד היום, פצוע נפש, אולי גם האחרים. ויוצא משם גם מנחם יוגב מהנגמ"ש שלי, שעלה לנגמ"ש הזה ונכנס פנימה וישב עם אחד הלוחמים בפנים כל הדרך וניסה לעודד אותו. ונחום מרמור החובש, שהוא עבר מהנגמ"ש של שמשון לנגמ"ש הזה וטיפל בפצועים תוך כדי נסיעה. וגם נהג הנגמ"ש יושב למעלה על הסיפון, אורי מור, אחרי הפגיעה הוא לא יכול לנהוג יותר. אז שמשון העביר נהג חליפי את יונה פלינק, ויונה פלינק נהג בנגמ"ש שאותו כיוונתי מעל הראש. כל אלה שאתה מספר, כולם מהפלוגה? כולם מהפלוגה. כולם מהפלוגה. כולם משני נגמ"שים, מהנגמ"ש הפגוע, 10 אנשים, ומהנגמ"ש שלי, מנחם יוגב ואני, ומהנגמ"ש של שמשון, הנהג, יונה פלינק והחובש. איפה נמצא התאגד? סליחה? התאגד איפה נמצא? התאגד נמצא על ציר ספונטני, צפונה, ספונטני 34. הניווט היה מאוד מדויק, הביא אותי בדיוק לאן שצריך, ויש שם, אני מתנבש שם על מכל מים של 20 ליטר, אני חושב שגמרתי בכמה דקות 20 ליטר. הפחד הריצה בחול והפחד מההפגזה והמראות של הנגמ"ש, זה מייבש אותך לגמרי. אוקיי. טוב, אנחנו תופסים איזה טרמפ עם איזשהו נונון וחוזרים לגדוד שנמצא בספונטני 32. קוראים לי למגד, טנק המגד. אני מטפס למעלה, אומר, תגיד לי, איפה לכל הרוחות הייתם? אני מראה לו על המפה, סגול, 70-27. אומר לו, אתם הייתם בחלוץ, 7 קילומטר מערבה. אני חושב, רגע, שהג'יפ הוביל אותנו מערבה ולא בדקתי כמה, ואחר כך כשהחזירו אותי צפונה, לקחו אותי צפון מזרחה, זה מתאים. אני אומר לו, אתה צודק. הוא אומר, בטח אני צודק. דוביק תמרי מסתובב למעלה עם הליקופטר, ומנסה לשכנע את גורן ינתק מגע ויצא עם הפלוגה מהשטח, וגורן לא מוכן לצאת עד שהוא לא ידע שכולם ישנם. אז אני עולה על הקשר ומספר מי נמצא איתי, וכמה נפגעים נשארו בתאגד, הרוגים ופצועים, כדי שגורן יוכל לעשות את ספירת המלאי נכון. ואני מזכיר את 2 האנשים שלי שירדו והלכו לנגמ"ש כדי לקחת נשק, כדי לוודא שכולם נמצאים. ועושים וידוא, ואחרי שעתיים הם חוזרים. לא עשינו שיחת צוות, לא עשינו שום דיון על מה שקרה. פשוט התארגנו הלאה. אז ושוקי מספר לי ככה, אני שומע אותו מספר, שיומיים קודם הוא אמר לאביהו אילן לעבור מהנגמ"ש שלו לנגמ"ש הזה שנפגע, של 4ב',
וכדי לעשות איזון של הלוחמים בפלוגה, ואני לאור זה אני אומר לכל האנשים שלי, חבר'ה, כל אחד מוצא לעצמו נגמ"ש ועולה עליו. אני לא אומר לאף אחד לאן לעלות. לא יכול לקחת את הדבר הזה על הגב שלי. שאלה. כן. עשית חשבון נפש אתה עם עצמך? מה קרה בעצם? אני עשיתי חשבון נפש ומאז למדתי הרבה מאוד על האירוע. שנייה. על האירוע הזה. שאתם נוסעים מה שנקרא סיור אלים. כן. אוקיי? ואתם חוזרים ומחלצים את עצמכם ואת הפצועים שלכם, ובעצם לא עשיתם כלום, אלא רק חילוץ עצמי עשיתם. בגדול כל מה שעשינו זה נתקלנו ועשינו חילוץ עצמי. עכשיו, לא רק, אבל זה לא רק. מסתבר ככה, שהמחלקה של גברי אליעזר נסע לדיונה למעלה. אחריו נסע נגמ"ש 4ב' שחטף את המרגמה ונפגע ועצר. ואליו הגיעו הנגמ"שים של שמשון וכנראה גם שוקי הגיעו אליו ושמשון משך אותו החוצה. ו4א איפשהו לא היה מעורב ו5 נשאר מאחור. וגברי לבד עלה על מוצב מצרי עם מאות חיילים. למעלה מסתבר היה מוצב חפור, חפירות אישיות כאלה, חפירות דוד שהמצרים ידעו לעשות, מאות חיילים. ושם הוא הגיע עד עמדה של 3 טנקים. כלומר, חוץ מהטנק שאני ראיתי, ושחשבתי זה טנק ישן, היו עוד טנקים, יותר דרומה. למעלה על הפיסטין. והוא עלה שמה, והוא התרוצץ שם, ירה לכל עבר, והצליח לחלץ את עצמו. אחרי שהוא פגע בלא מעט מצרים, ולא נפגע לו אף אחד בנגמ"ש. הוא הצליח לצאת משם, ולחזור צפונה, ולהצטרף לפלוגה. כשהוא צורח בקשר, שזה אחרים מספרים, שאני כבר בלי מכשיר קשר, הוא צורח בקשר, יש שם טנקים, שאף אחד לא בטעות, גם כן ייכנס. איפה זה היה? כל העסק היה באזור חלוץ. כל העסק היה באזור חלוץ, על קו, על ציר החתם. אז אחר כך למדתי שהרבה יותר מאוחר, רק לפני חודשיים קראתי את הספר של עודד מגידו, על חמוטל ומכשיר אינם בידינו, לא בידינו. הוא מספר שמה, ומשם למדתי על התוכנית ההתקפה המצרית. יומיים ראשונים, יום ראשון, עוברים את הגדה, תופסים רצועה של 2-3 קילומטר, שהיא גם מוגנת על ידי טנקים מהצד המערבי, ושם מתחפרים. אחרי יומיים 3, ממשיכים לכיוון ציר החתם. כדי לתפוס קו על ציר החתם, למעלה ברכס. ציר החתם הולך על הרכס, מעל התעלה, מעל מישור התעלה. הם הצליחו לעשות את זה בחמוטל, הם הצליחו לעשות את זה במכשיר, והם כנראה הצליחו גם לעשות את זה בחלוץ. בהברגה הם לא הצליחו, בהברגה הם נשארו למטה, בזרקור וצפונה, כל האזורים האלה הם נשארו למטה ולא הגיעו הציר החתם. בגזרה שבין מצמד, גזרה מהאגמים המרים עד צפונה, הם נשארו בקו של 3 קילומטר, חוץ מאשר בחמוטל, מכשיר ומצמד. חלוץ. ואנחנו הצלחנו לעלות על הקו בחלוץ, שאמרו לנו זה קומנדו, כי מי שאמר לנו כנראה טעה בניווט, וחשב שהוא ב-70-27, אבל הוא היה 7 קילומטר מערבה מזה על ציר החתם, וציר החתם היה תפוס שם. ואחר כך גם למדתי שיומיים לפנינו מחלקת נגמ"ש של גדוד סיור 189 שהייתה מצוותת ל-198, גם גדוד 198 גם הסתבכה שם, אבל אינפורמציה לא עברה.
זה בכלל הייתה מכה של כל המלחמה הזאת, אני חושב, שאינפורמציה לא עברה ולא היה בשום מקום מודיעין, לא מודיעין מלמעלה ולא מודיעין קרבי של מה שאתה אוסף במקום שבו אתה נמצא. ככה שאנחנו נכנסנו לחלוץ בלי לדעת שעלינו על הקו המצרי, ולא סתם עלינו עליו מצפון לדרום. ממש נחלצנו בעור שינינו. אני חושב שהמתחם שם היה בסדר גודל לפי מאות חיילים ומחפורות וכן הלאה וטנקים, בטח מתחם בסדר גודל שגדוד 890 נתקל בו בחווה הסינית. רק אנחנו נגענו והצלחנו לצאת. בעור שינינו, 4 הרוגים. ועוד כמה פצועים. זה ההרוגים היחידים שהיה לנו במלחמה. מאוד קשה לנו עם הדבר הזה. טוב, מתחלקים בין הנגמשים. למחרת 13 יש לנו באמת יום רגוע, תחת רשתות. בלילה שולחים אותנו לנסוע לאורך ציר ספונטני מזרחה עד הכביש הרוחב כרטיסן, כדי לנסות לאתר הליקופטרים מצריים. ההוראה, כל הליקופטר ללא אורות צריך להפיל אותו. ושוב, שנים אחר כך, 50 שנה אחר כך, למדתי שהדוקטרינה המצרית הייתה שאם יש מתחילה התקפת טנקים, אז לילה קודם שולחים קומנדו על צירי התגבורת כדי לחסום תגבורות במידה והם יגיעו. אז לכן הלכנו לחפש את הנחיתה, אם תהיה, של תגבורות שלנו, כי ב-14 התחילה התקפת הטנקים הגדולה בדרום, התקפה המצרית. שאלה, כל הנסיעות האלה זה בלי הטנקים אתם נוסעים? כל הנסיעות אנחנו לבד, רק בהברגה היינו ביחד עם הטנקים. נסיעות זה נסיעות... ושאתם חוזרים בערב... זה סיור קרבי. שאתם חוזרים בערב, אתם חוזרים לחניון הטנקים של לפידות? אנחנו חוזרים לחניון משלנו, אנחנו עומדים לאורך הכביש, חניון כזה כמו שהוא עשה, כשהצטרפנו בהברגה, החניון הבא שהוא עשה חניון כזה היה רק ליד סואץ. היו עוד חניונים בדרך איתו, אבל הם היו יותר מעורבים ופחות כאלה מסודרים לפי הספר. 14, מוציאים את האוגדה שלנו מהקו ונכנסת חטיבת טירנים, אבל כדי לסייע להם אז שולחים אותנו, פלוגת במבה. שולחים אותנו להיות כוח חילוץ וכוח חרמש וכוח ולספק להם תחמושת וכל מה שצריך. אז עולים הטירנים של חטיבה 274, גדוד 25 תופס את הברגה, ואנחנו בין הטנקים. מביאים להם תחמושת, וזו הרגשה לא לגמרי נעימה למלא את הנגמש בפגזים של טנקים, ואתה יושב על חבית של חומר נפץ, שפרקת את המשאית רחוק ממקום שהוא מטווח, ואתה הולך להיכנס למקום שכל הזמן נופלת בארטילריה, כשאתה יושב על חבית של חומר נפץ. והנגמש זה לא טנק, הוא לא לגמרי מוגן. ואנחנו מגיעים לטנק ומסמנים למתק, הוא יוצא ומתגרד, ועד שהוא מגיע אלינו, ואיזה תחמושת אתה רוצה? אתה רוצה כזה, אתה רוצה כזה, אתה רוצה מעיך, אתה רוצה חש, אתה רוצה חלול, ואנחנו חלקים תחמושת. אני על הנגמש של שמשון מן, בעצם קצין נוסף. שמשון ב-12 בחלוץ איבד את השמיעה, אז אני מחליף אותו בכיפה. ואנחנו מסתובבים בין הטנקים, מנסים לסייע. בגזרה יותר דרומית מאיתנו מתחילה להתקרב התקפה של טנקים וחי"ר מצרי.
ואז הנגמשים שלנו שם פועלים גם ככוח אש וגם מסייעים לטנקים. באיזשהו רגע נפגע מג"ד 25, מבקשים מגורן לקחת פיקוד על הגדוד ועל הגזרה. גורן מציע שהסמג"ד ינהל את הטנקים, כי הוא לא מכיר את הטנקים מספיק כדי לנהל אותם, והוא יסייע כמה שצריך עם כל הנגמשים, עם כולנו, כאשר אנחנו כבר רק 8 נגמשים. נגמש אחד שלנו מטפס שם על הרכס וחוטף סגר. 6 נפצעים, 2 נשארים בסדר, מפנים את כל הצוות. הנגמש השני, זה היה נגמש 5 א' מפנה אותו, ואנחנו נשארים רק 7 נגמשים. הטנקים מנהלים אש בינתיים? הטנקים מנהלים אש, הטנקים הטירנים מנהלים אש, ומקבלים אחר כך סיוע של גדוד 430 של חטיבה 500, כי הם לא מצליחים להסתדר בגזרה הדרומית. יש עוד 2 גזרות צפוניות של 274, שם הם כנראה כן מצליחים להסתדר, ואיפשהו מצליחים לגרום למצרים, להתקפה המצרית על ציר חביבה מפרדן מזרחה, לסגת. טוב, נגמר לנו יום הברגה 2, ואנחנו יורדים דרומה להצטרף לחטיבה ולאוגדה שכבר בינתיים ירדה דרומית לטסה, להתכונן לצליחה. 15 זה יום של התארגנות מדרום לטסה על ציר כרטיסן. בערב יש שיחה עם מפקד האוגדה, נעמד על טנק, מהירים עליו עם ג'יפ, והוא נותן לנו איזה נאום עידוד כזה ואחר, ומנסה להסביר מה הולך לקרות. למי? בכמה מילים. ברן. אבל מי כל שם האנשים, נמצא? כל האוגדה? אני לא חושב שכל האוגדה הייתה ביחד, אני חושב שהוא חילק את זה לכמה מקומות. היו הרבה אנשים. אחר כך הוא מעלה על הטנק את יפה ירקוני, זאת אומרת 3 מלחמות, והיא שרה. זהו, חוזרים לכלים, זה 15, ומתחילים לנוע על ציר רוויחה. זה ציר דיונות שהוא מקביל פחות או יותר לציר עכביש, כדי להתקרב לאתר הצליחה. אנחנו באותו זמן לא יודעים למה לא נוסעים בציר עכביש, אנחנו נוסעים על רוויחה, אין בעיה. נגמשים יודעים לנסוע בחול, גם הטנקים. נוסעים עד מקום מסוים, נעצרים ומחכים. והתוכנית היא אז אנחנו ב-15 בלילה, והתוכנית היא שב-15 בלילה תעבור חטיבה 55, 247 של דני מט, תעבור עם סירות גומי את התעלה, תתפוס ראש גשר, אחר כך אמצעי גישור יגשרו על התעלה, ואנחנו לקראת בוקר של ה-16, או אפילו עוד בלילה בשעות הראשונות של הלילה של ה-16, אמורים לצלוח. ואחרי שנצלח לאפריקה, אנחנו נפנה דרומה וננוע עד סואץ. ובעצם נחתר את הארמיה 3, הארמיה הדרומית המצרית שעברה בין האגמים האמריים לסואץ, למוצב המזח. חכים, מגיע בוקר, שום דבר לא קורה. אתם שומעים את הדי הקרבות? ולא אומרים לנו כלום. אנחנו לא יודעים כלום על מה שקורה. די רחוק. אנחנו לא יודעים שזה לילה שבו חטיבה 14 ניסתה לפרוץ את ציר טרטור ממערב למזרח, על ידי זה שהגיע מדרום לעכביש עד אזור מצמד, ונסע שם צפונה, לא חשוב, נעזוב את זה. והיה לה שם קרב נוראי, אנחנו לא יודעים על זה כלום.
אין לנו שמץ של מושג. הדבר שהכי משונה בכל זה, שאני חושב שלא ידעו על זה כלום, לא רק אנחנו, שגם פיקוד דרום לא ידע על זה כלום, וגם מפקד האוגדה שלנו לא ידע על זה כלום, אבל זה סיפור אחר. ומגיע בוקר, 16, ועובר ג'יפ, טיק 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 על הדיונה מאחורינו, ובג'יפ יושב משה דיין. אז אנחנו מתלוצצים שכנראה יש שם בעיה וצריך עצה מיניסטריאלית כדי לפתור את הבעיה. ועובר היום, ומתחיל לילה, ואז ב10 אומרים לנו ככה. ציידי טנקים שפרוסים בין טרטור לעכביש עוצרים את הצליחה. הם מונעים כל תנועה על ציר עכביש וציר טרטור. חטיבת צנחנים, חטיבה 35, תצא לסריקה ולאיתור ציידי הטנקים ולהשמיד אותם. אנחנו, פלוגת במבה, נגמשים בלבד, אנחנו כל הזמן, פלוגת במבה זה רק נגמשים, נהיה בכוננות לחילוץ. אנחנו צריכים להתייצב על צומת הכביש עם כביש עם ציר החתם ולחכות שם. אתם, הפקודה יורדת ומגיעה גם אליך? הפקודה יורדת בפועל מהמח"ט למ"פ ומהמ"פ אלינו. זאת אומרת, מה שאתה מספר זה מה ששמעת מהמ"פ. מה שאני מספר זה מה שאני שמעתי. אוקיי. אנחנו רק 7 נגמשים, אבל בפועל נגמש אחד הלך לכל מיני משימות, אז אנחנו 6 נגמשים. טוב, אז בחצות צריך להיות, אז בחצות אנחנו על השעון, אפשר לכוון ככה את השעון, אנחנו במקום שנאמר לנו להיות. צומת עכביש עם ציר החתם, זה עכביש 53. ואחרי איזה חצי שעה אנחנו רואים רגלים, חיילים רגלים עוברים לידינו, הולכים מערבה. אז אנחנו מבינים שזה חטיבת הצנחנים, והם הולכים. על ציר טרטור. סליחה? על ציר טרטור. הם הולכים, למעשה הם הלכו על עכביש, בין עכביש לטרטור, ובהמשך ניתנה להם הוראה לעבור גם מטרטור צפונה קצת. אוקיי. אבל בהתחלה הם הלכו בין עכביש לטרטור בלבד. ב-2:15, גורן מקבל פקודה מאלוף הפיקוד ישירות, מדבר איתו ישירות, אומר לו את הדברים הבאים, זה מרשת הקשר האוגדתית. בכוונת 40, במבה כאן 40, צריך להבין, מפקד האוגדה מדבר עם מפקד של 6 נגמשים. במבה כאן 40, בכוונתי שתיסע לאורך ציר עכביש עד צומת לקקן, תסתובב ותחזור חזרה ל-52, בכוננות גבוהה להראות לכבדים את הדרך, המתן לתאום. שולח אותו, ציר עכביש חסום על ידי ציידי טנקים, שולח אותו למבצע קן דרור, חס וחלילה. סע, תגיע עד לקקן, תחזור. יראו עליך, יראו עליך, לא יראו עליך, לא יראו. זה הוא לא אומר. כדי להראות לכבדים, הוא מתכוון לדוברות הכבדות. לפי ההיסטוריה הוא החליט להסיע את הדוברות בחסות החשיכה ובחסות התנועה של חטיבה 35. הוא לא ידע שציר עכביש בלילה פנוי לתנועה. לילה קודם, חטיבה 247 של דני מת נסע על ציר עכביש בלי אף אחד שעוזר לה, עם זחלמים,
עמוסים סירות. בצירות גומי על הגג, והצוותים של סירות הגומי יושבים על הסירות למעלה, ואוטובוסים הם נסעו עד לקקן מצמד כדי להגיע לצליחה, ולא קרה להם כלום. אבל הוא חושב שיש שם צעדי טנקים, כי זה מה שהוא יודע, אז הוא רוצה לשלוח מין סיור אלים כזה. הוא אומר לגורן, סע. גורן חושב שיש לו גם אחריות לתת חיפוי, להיות בכוננות חילוץ לצנחנים, אז הוא יוצא רק עם 3 כלים. 3 הוא משאיר, את שוקי, שמשון ואותי, והוא יוצא עם גברי ואילן כהן, נוסעים על ציר עכביש, כאשר אחרי 10 דקות 40 מתקשר אליו לקבל דוח מצב, 40 מלווה אותו. מודאג, הלוך, חזור, הם נוסעים כל הדרך עד לקקן, לא קורה כלום, חוזרים חזרה, הם רואים רכב פגוע לכל אורך הציר, ומדווחים על זה. הם גם מוצאים במקום אחד זחלם פיקוד עם פצוע, שאומר שהוא שם 48 שעות, הוא היה רק 24, זה לא חשוב ממש, ואוספים אותו, זה ממשהו שקרה ב-16, וחוזרים ב-3:08. הם יצאו לדרך בערך ב-2:30, אחרי שהם קיבלו אישור לצאת. הם חוזרים ב-3:08, ובאותו זמן מתחילה אש מצפון. ואנחנו רואים אש. אש על מי? ואנחנו רואים את האש, ואנחנו רואים את הנוטבים הירוקים מצד אחד, שזה המצרים, ואת הנוטבים האדומים מצד שני, שזה הצנחנים שלנו, שרק ראינו אותם. ואתה רואה שיש הרבה יותר ירוק מאשר אדום. הצבע הירוק חזק מאוד. ועוזי יאיר מדווח למפקד, אנחנו על רשת ערד, על רשת החטיבה של חטיבה 35, ואנחנו שומעים אותו מדווח למפקד האוגדה שהוא נתקל. צריך חילוץ? לא, הוא מסתדר. וברנד לחוץ, אז הוא מקדם את הדוברות ומודיע לגורן, גורן מקבל פקודה נוספת, אתה, חצי משלך ילווה את הדוברות, דלדים קראו להם, וחצי משלך יישאר בכוננות חילוץ ל-35. עכשיו כבר הפיקוד מחלק את הפלוגה לשניים. טוב, שוקי מקבל את התפקיד להוביל את הדוברות עם שמשון, אני שלישי. אנחנו חוברים לדוביק תמרי בג'יפ, אני יורד מהנגמש, מדבר עם דוביק תמרי, יושב בג'יפ כזה עם כיסוי, לא ג'יפ פתוח, לא ג'יפ סיור. ויש מאחוריו שיירה של טנקים וכמה שאני יכול לראות, טנקים ודוברות. וגם אני רואה איזה 2 טרקטורים גדולים, יעי אופני, שופלים, כדי לסתום חורים בכביש אם צריך, כי הדוברות כנראה לא יודעות לנסוע על חול. דוביק תמרי אומר לי, סע לפניי, אבל אל תברח לי. שמור מרחק קבוע. אני אומר לו, בסדר, אני אסע בדיוק כמו שצריך, אני אשמור אותך בדיוק מאחוריי במרחק קבוע. שוקי ושמשון מתחילים לרוץ, אני נוסע בקצב של דוביק תמרי, שנוסע יותר לאט, ואנחנו נוסעים. ובצפון, מצפון לנו, מצפון לציר עכביש, יריות אין סוף. וארטילריה, ונוטבים, וארטילריה, שמח. טוב, אנחנו נוסעים. בינתיים, ב-4:30, כנראה ארד ביקש סיוע, אנחנו על תדר הדוברות אז אנחנו לא שומעים את זה. ארד ביקש סיוע, ואז 3 הנגמשים שגורן וגברי ואילן כהן נכנסו בחושך. 4:30 זאת חושך מוחלט, אני חושב שאפילו הירח כבר שקע,
והם מגיעים עד הצנחנים ועושים איסוף ראשון של פצועים. אנחנו מגיעים עם הדוברות 5 ללקקן, יש שם איזה סיבוב חד שבעיה לסובב את הדוברות, אבל זה לא מטריד אותנו. גורן עולה אלינו בקשר, תעברו לקתדר במבה, עוברים, תחזרו לפני שעולה השחר. מסתכלים, השחר מתחיל לעלות. אי אפשר להגיד לפני שעולה השחר, כשאתה כבר רואה איזה אור דלוח במזרח. ומה, לחזור מאיפה? באיזה מסלול? לחזור על ציר עכביש, ל-52. תחזרו אליי ל-52. מזרח על ציר עכביש. מסתובבים, אומרים שלום לדובק תמרי ורצים. והנגמשים יודעים לנסוע. מגיעים לאזור עכביש 52, גורן עומד שם עם עוד 2 נגמשים על הכביש בניצב. כלומר, עם הפנים לכיוון צפון, לכיוון צפון מערב, לכיוון האזור שבו הייתה ההתקלות של הצנחנים. אנחנו נעמדים יחד איתו, אז ככה 6 נגמשים עומדים כמו במערב הפרוע לפני שהפרשים מסתערים. כמו בסרט שיירה. ואתם לא יודעים מה קורה שם עם הצנחנים. והוא אומר לנו, תסתכלו שם, אתם רואים שם, יש שם כתם אפור, רואים, הכל זה בקושי אור. המשטח חדגוני לגמרי, אין בו שיח, אין בו כלום. יש שם איזה כתם אפור, הוא מצליח לזהות לנו. הוא אומר, הכתם האפור, גבעת הפצועים. לנסוע לשם, לאסוף פצועים ולהחזיר אותם לעכביש 52, שם יש את האגד. טוב, כל נגמש עכשיו לבד, יוצאים קדימה, נוסעים, וזה תחת הפגזה, כל השטח מופגז, וכמובן נקל, אבל נקל אנחנו בכלל לא חושבים עליו, והשטח מופגז, ואנחנו, אבל ההפגזות אנחנו רגילים כבר, היינו בהברגה, היינו בחלוץ, ואנחנו יודעים שההפגזה לא עושה כלום אם זה לא יורד לך ישר על הראש. נוסעים. אני מגיע, גבעת הפצועים, זה איזה מין תלולית עפר בגובה של איזה 0.5 מטר, בשטח של 200 מטר מרובע, אולי איזה 30 על 30, איזה 20 על 20. איפה היא נמצאת? היא נמצאת באזור של טרטור 42, קצת צפונה לטרטור 42. טרטור 42 זה נקודה שבה ציר טרטור חוצה תעלת השקיה. בטוח שזה מצפון לטרטור? בטוח שזה מצפון לטרטור. גבעת הפצועים מצפון לטרטור, אני יכול להראות את זה כן, בתצה. רגע, אבל איך אתם נוסעים לשם? אתם נוסעים... אנחנו נוסעים בשטח, בשטח, ישירות. בשטח דוך, השטח שטוח לגמרי. אני מגיע, אני רואה אנשים שרועים על הרצפה, אינפוזיות, חומרי חבישה מפוזרים, אתה יודע, מתנופפים. עוצר, פותח כבש, אף אחד שם למטה לא זז. יאללה, כל הצוות לרדת, הצוות יורד, מעמיסים שתי אלונקות. לפני זה, תתאר לי מה אתה רואה באזור טרטור 42. אני רואה רק את עצמי, אני לא רואה את הנגמשים האחרים. יש שם... היה שם גדוד 16 המצרי, והחפירות שלו, קו החפירות שלו היה דרום צפון, מטרטור 42 צפונה, והחיילים נערכו מזרחה, לא מערבה. בשני גדודים אחרים של חטיבה 16 היו בצד המערבי, באזור לקסיקון. אחד בלקסיקון טרטור, זה גדוד 18, ואחד בבתים של החווה הסינית, שזה גדוד 17, שזה צפונה יותר. אוקיי. והמצרים של 16 היו ערוכים מערבה. מזרחה. אוקיי. ולכן הצנחנים שהגיעו מולם, פשוט הגיעו ממש מולם. מול האף שלהם. אוקיי, עכשיו, גבעת הפצועים הייתה ממש מול הקצה הדרומי שלה, באזור הקצה הדרומי של קו השוחות המצרי. במרחק של, בדיעבד, בערך 200 מטר. אבל זה בדיעבד. צפונה... אנחנו שם, אני לא יודע איפה יש מצרים, אני לא רואה מצרים. צפונה לטרטור. צפונה לטרטור. אוקיי. אנחנו שם, אני לא רואה מצרים, אני לא רואה כלום, אני רואה רק את מה שאני רואה.
ואני מעמיס והחבר'ה שלי מעמיסים 2 אלונקות בפנים ועוד 2 פצועים שיכולים לשבת, וכל הצוות שלי עולה על הסיפון, ולאחד אין מקום אז הוא עוד נתלה מאחורנית כמו באוטו זבל, ואנחנו נוסעים, סוגרים כבש ונוסעים חזרה מזרחה לעכביש 52. הצירים הולכים בכיוון כזה, אז מטרטור 42 לכאן זה לעכביש 50, לעכביש. אם עשיתי את הכיוונים נכון, אני מקווה שעשיתי את זה. עשית בסדר. כי אני צריך לעשות אותם הפוך. אני מגיע ל-52, יש שם מין אזור כזה של רפואה, נדמה לי סככות, והרבה אנשים מורידים את הפצועים. בדרך, בקשר גורן אומר, כשאתם מגיעים ל-52, תפרקו את כל הצוות, חוץ ממפקד ומפקד תא לחימה, כדי שיהיה מקום לפצועים, כדי לא לנסוע עם צוות מלא. מה שהוא לא אומר זה כדי שאם ייפגע מישהו, שלא יהיה יותר מדי נפגעים. אבל את זה הוא לא אומר, וכולם מבינים. טוב, אני פורק, ואני חוזר ונכנס עוד פעם, עכשיו יש לי רק איש צוות אחד מאחור, אליעזר צימרמן, ואני מגיע לגבעת הפצועים, ואף אחד לא קם. ואליעזר יורד, והוא כמעט לבד. כבר מכניס. אור יום. עכשיו, בדרך, אני שומע, ואני אומר לעצמי, זה פגז שטוח, זה טנק. שפספס אותי קצת. טנקים יורים עלינו. לא רק הנקל והארטילריה. וזה עושה את זה, כל העסק לא נעים והרגליים רועדות. אתה נוסע ואתה עומד ככה ומחזיק במקח והרגליים רועדות והבטן רועדת וזה קשה. ומגיעים, וכמו שאמרתי, הוא יורד וכמעט לבד מעמיס, קצת עוזרים לו והוא מעמיס. וסוגרים, ואני עומד בכיפה ומחכה שיחטוף, לחטוף, פשוט מחכה לחטוף. ואני לא רואה אויב, אבל בומבות ואבק ועשן והכל מלא ירי. אור יום. סליחה? אור יום. זה כבר שעה בערך 5:30. 5:30 כבר די הרבה אור. אחורה, ואני חוזר לפחח, אני קורא לו עכשיו פחח, כי זה בעצם הייתה פלוגת הרפואה החטיבתית של חטיבה 35, ואנחנו תמיד קראנו לכל דבר כזה תאגד, לא משנה אם זה של גדוד או של חטיבה. Okay. ואני מגיע לשם ופורק את הפצועים, ואז הרופא אומר לי, תשמע, יש לי פה כמה פצועים שעברו טיפול ראשוני ואני רוצה שתיקח אותם לפינוי בהטס. איפה הפינוי בהטס? בעכביש 55 ליד הניידת של השקם. טוב, אני מסתכל על המפה, נוסע מזרחה. נוסע מזרחה, עובר את ציר החתן, כאילו שעברתי לארץ אחרת. שקט, שלווה, לא יורים. נכון. ציר עכביש סתום עם מסעיות וכלי רכב רכים וכלי רכב מגויסים, ואנשים יושבים ואוכלים ועושים קפה, ואני נוסע עם פצועים ואני רוצה לנסוע מהר על הכביש, ואי אפשר לנסוע לכביש כי הכביש סתום. אני צופר ומדליק אורות וזה לא מעניין את אף אחד, אז אני יורד יש לי נגמש, יורד לדיונה, חצי מהירות, אבל נוסע. ונוסע ומגיע לניידת השקם, פורק את הפצועים וחוזר חזרה. ויש פצועים קשה בכל הנסיעות האלה? יש, הפצועים הם על אלונקה, אני לא יודע מה רמת הפציעה שלהם. מי מטפל בהם בדרך? בדרך, כשאני מסיע, אף אחד לא מטפל. אוקיי. לא כשאני מסיע מגבעת הפצועים לפחח, ולא כשאני מסיע מהפחח לפינוי בהטס. בגבעת הפצועים יש רופא? בגבעת הפצועים אני לא יודע. אני חושב שהרופא היה קצת אחורה, הרופא הגדודי של גדוד 890 היה קצת אחורה במין תאגד זמני כזה.
היה קצת אחורה מגבעת הפצועים, שם הוא פרס, אבל כשהתחיל אור, וזה נהיה ברור שזה נהיה ממקום רע, אז הוא התפנה אחורה לפחח שישב ב-52. הפחח ב-52 גם היה בתצפית למצרים, ובאיזשהו שלב התחילו לראות גם עליו. ואז החבר'ה שלנו שהורדנו שם עזרו לכל צוות הפחח לרדת מאחורי הדיונה למדרון אחורי ולא להיות חשופים, כי הורדנו שם את כל הצוותים. ואני חוזר מהשקם, מניידת השקם, לא עצרנו לקנות, אני חוזר ממניידת השקם ואני מטפס ככה על הרכס של קו ציר החתם, ואני רואה בצד ימין שם למעלה עומדת שורה של נגמשים בתצפית על הנוף שלמטה, שם נלחמים, וזה מעצבן אותי. כי אני לא מבין למה הם לא מצטרפים. כי יש בעיה, אבל הם לא מצטרפים. אני לא יודע מי אלה בכלל. ואני מתחיל לגלוש למטה, ואני רואה לפניי טנקים. שעה בערך 6. ואני רואה לפניי טנקים, גדוד 100, הטנקים של אהוד ברק, הם עכשיו נכנסים. אנחנו כבר אחרי 2 נגלות, וגורן בעצם עם הנגלת לילה אחרי 3. והם נכנסים לכיוון הם נכנסו בערך בציר הנסיעה שלנו, מאזור כישוף, מאזור ציר החתם, למערבה לכיוון טרטור 42. בדיעבד אני יודע שברק רצה להיכנס רק ברגע שהוא יוכל להפעיל טנקים, שתהיה לו מספיק ראות בשביל הטנקים, והערפילים של הבוקר לא אפשרו כניסה לפני השעה 6. אפילו שכבר היה אור, אבל לא היה מספיק טווח בשביל טנקים, לא יורים 20 מטר או 50 מטר, הם צריכים לראות את טווחים יותר ארוכים. ברק נכנס, ברק נכנס עם 10 טנקים, ואני חושב בבטן איזו מחשבה כזאת שאסור לחשוב אותה, שעכשיו יש מטרות יותר טובות ממני. זה אז אתה חושב. הסיכויים שלי גדלו. כי עכשיו יש למצרים מטרות יותר טובות ממני. כן. ואני נכנס כמובן בין הטנקים ועושה את הנגלה שלי, ועד שאני מגיע, יש כבר שם 1 או 2 או 3 טנקים פגועים. לא זוכר כמה. פגועים זה אומר אתה רואה אותם אני רואה שיש טנקים פגועים. אתה רואה אותם עולים באש, אתה רואה עשן יוצא מהם? כן, אני רואה לפחות אחד מהשן, וגם נגמשים נכנסו גם 6 נגמשים שלו. אני לא בטוח אם כולם נכנסו. ולפחות נגמש אחד שלו נפגע שם בפנים משני סגרים. כל הצוות של הנגמש פרק, ומי שחזר עליו זה בעצם צנחנים שהצליחו להשתלט על הנגמש, כי הוא המשיך לעבוד, וקצין צנחנים נהג אותו בלי לדעת איך נוהגים. והוציאו אותו מהשטח, יוסי יערי. טוב, אני נכנס, אוסף, פורק, ועד שאני מגיע לפריקה, גדוד 100 נסוג. ושלמה גורן מודיע לנו בקשר, מה שהוא קרא אחר כך הפקודה הקשה בחיי, הוא אומר, להפסיק את הכניסות עד שהטנקים יחדשו את התקפתם. וזה נשמע לא טוב, אבל איזה 1-2 ואילן כהן מתפרץ לרשת ואומר ככה, ואני כתבתי בספר קצת אחרת, אבל אני אגיד עכשיו את מה שהוא באמת אמר. תגיד. במבה, אל תבלבל את המוח. הם נהרגים שם. אני נכנס, אף אחד לא יעצור אותי. מי אומר את זה? אילן כהן. אילן כהן. זעקת הקרב. והוא נכנס וכולם נכנסים. כל
כל השישה. כל השישה, גם גורן, כולם נכנסים. זה שובר את הפקודה של גורן לא להיכנס עד שהטנקים יחי. זהו, ונכנסים, ואני נוסע שם, ואני רואה על ציר הכביש מצד שמאל שלי, שיירה של חר"פ נוסעת על הכביש. לכיוון מערב. ממזרח למערב, Okay. לכיוון הגשרים, לכיוון התעלה. ואני מסתכל, אני רואה זחלמים עם מגן דוד אדום גדול, ואמבולנסים עם מגן דוד אדום גדול. עד שאני אומר לעצמי, מי הרשה להם להיכנס? מי הרשה להם לנסוע כאן עכשיו? שני כלים נפגעים, איזה זחלם ואמבולנס, וכל השיירה הזאת מתפרקת. חלק חוזרים, חלק נעלמים. אני נוסע לראות מה קרה. במקום להמשיך לצנחנים, אני נוסע לראות שם מה קרה. ואני מגיע לשם ואני אוסף כמה פצועים, וכמה רופאים שברחו מהשיירה לתוך השטח, ומעמיס אותם, ומוציא אותם החוצה. והרופאים מנדנדים לי, אני מגיע ל-52, אומרים, לא, אנחנו צריכים, לא פה, אנחנו צריכים להגיע עד לפלוגת הרפואה האוגדתית. עוד הלאה. טוב. אז אני מקשיב להם, אולי גם בגלל שזה מרחיק אותי מהאש, אולי גם זה עובד בפנים, אי אפשר לדעת. ואני לוקח אותם עד הכביש 55, ומוריד אותם שם, כי אני אומר להם, די, אין לי כוח יותר. אני צריך לחזור, מחכים לי. ואני חוזר. אני חושב שנכנסתי עוד איזה כניסה חמישית שלא זכורה לי, ואז אני מוצא את עצמי בפחח של 35 עם הנגמש, ואחד הרופאים אומר לי, תראה, יש פה נגמש שאין עליו צוות, אין עליו כלום, אולי מישהו יכול לנהוג בו, ואז יהיה לנו עוד דרך לפנות מכאן פצועים. אז אני יורד מהנגמש, נכנס לתוך הנגמש השני, יש הוראות בתוך הנגמש, הוראות איך מניעים, איך מכבים, איך סוגרים כבש. אני מניע, אני סוגר כבש, אני נוסע 2 מטר קדימה, נוסע 2 מטר אחורה, מחליט שזה לא המקום לשיעורי נהיגה. לא בדיוק המקום לנסוע בו עם למד. אז אני יורד, משאיר אותו, חוזר לנגמש שלי, ואז מגיע אליי איזה קצין צנחנים. רגע, שאלה. יש לך הערכה כמה צנחנים פינית בכל 5 נגלות האלה? אני מעריך שאני לבד פיניתי בטח איזה 10 אלונקות ועוד איזה כמה בישיבה. סדר גודל. אני חוזר, אני יושב שם, אני בנגמש, עולה על הנגמש, ואז מגיע איזה קצין צנחני וצורח, תגיד, ראית את... לא זוכר את השם שהוא אומר לי. אני אומר, לא, אני לא יודע מי זה. הוא שואל אותי, אתה נוסע לשם? אני אומר לו, כן. אז הוא אומר, אני בא איתך. טוב, בוא. הוא עולה, אני אומר לו, הוא בא עם קסדת צנחנים, אני אומר לו, שים כובע VRC כדי שנוכל לדבר. ואנחנו מתחילים לנסוע, והוא אומר, אני מחפש את חבר שלו. אז אנחנו מתחילים לנסוע צפונה בהתחלה. מהכביש 52, לא מערבה. נגמש בודד? מה? נגמש בודד. נגמש בודד. כל הזמן הייתי נגמש בודד. ברור. חוץ מההוראות של גורן בקשר, היינו בודדים. אוקיי. גורן נתן לנו, זיהה לנו את גבעת הפצועים. גורן אמר לנו להוריד את כל הצוות. גורן אמר לנו לא להיכנס יותר עד שהטנקים, זה הכל. לא קיבלנו יותר, חוץ מזה כל נגמש לבד. ומה שהרופאים אומרים לו בפחח, אם הם מבקשים ממנו לקחת מטופלים מזרחה. ואני נוסע צפונה, ואני נוסע, אליעזר צימרמן מראה לי טיל. ואני רואה נקודת אור כזאת נוסעת, ואנחנו ככה במסלול התנגשות. אני אומר לנהג, שלום בן יאיר, שלום, משמאלנו טיל.
אנחנו ממשיכים לנסוע בדיוק ככה, וברגע שאני אגיד לך, אתה נותן 90 מעלות ימינה. אנחנו נוסעים, אני נושם חזק, ימינה, אנחנו נוסעים במקביל. לא רציתי לעשות, המצאתי את זה. לא רציתי, אבל אני זוכר את זה כמו היום. המצאתי את הדרך איך לא לגרום למכוון הטיל, לראות אותי עושה איזושהי תנועה ולשנות את הכיוון שלו. אז הוא נשאר בכיוון, ונסענו במקביל. נסענו במקביל, עצרנו, והמשכנו הלאה. המשכנו הלאה, פתאום אני רואה איזה דמות מתרוממת, מתיישבת, מתרוממת, מתיישבת. עוברים לידה, חייל צנחנים, פותחים כבש, הוא רץ, עולה תוך כדי נסיעה. עכשיו אנחנו פונים לכיוון החזית, לכיוון מערב, ונוסעים ומוצאים עוד איזה אחד כזה. וממשיכים, אין כלום, השטח מת, לא רואים כלום. עוברים ליד גבעת הפצועים, לא רואים כלום. ואני ממשיך דרומה לכיוון הכביש, ואני נכנס לתוך התעלה, תעלת ההשקיה. נכנס לתוך תעלת ההשקיה, ואני מתחיל לנסוע צפונה, בתוך תעלת ההשקיה, כאשר מולי באים לוחמי צנחנים, כל אחד סוחב איזה 2-3 כלי נשק, כי נשק לא מפקירים, ככה אם הוא צריך לראות הוא לא יכול לראות, כי הוא מלא נשק. ברור. וזה שמאחוריי צועק כל הזמן, מישהו ראה את זה, מישהו ראה את זה, לא רואים. טוב, נוסעים צפונה, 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 מה זה מגיעים צפונה? עוד קצת הלאה. לא עברתם את טרטור. מה? אתם לא עברתם את טרטור. לא עברנו את טרטור. אוקיי. נוסעים צפונה ומגיעים עד האזור של טרטור 42, שם התעלה הייתה חסומה. כי צה"ל חסם, מילא אותה עוד לפני המלחמה, כדי שגשר הגלילים יוכל לעבור שמה, אז בכל חצייה של טרטור או תעלה, מילאו את התעלה לשני הצדדים. אז התעלה הייתה ממולאת. מגיעים פחות או יותר עד המילוי, ואני רואה שם איזה רקם, נראה לי כמו דחפור, אבל זה לא יודע אם זה דחפור או טנק, שתקוע בתוך התעלה, שבמילא אי אפשר להמשיך. אני מוריד את הבחור, אני רואה את נחמיה תמרי, שאני זוכר אותו מהמזח, אז אני עושה לו שלום, אז הוא עושה לי שלום, אבל אני עם זקן, הוא בטוח לא זיהה אותי. ואני אומר לנהג, איך יוצאים מהתעלה, מה עושים? מסובב, אומר לו לנסוע קדימה ואחורה, ואני מסובב את הנגמ"ש שיהיה ניצב לתעלה. ניצב לתעלה, ואז אני אומר לו, תשמע, אנחנו עכשיו נצא מהתעלה. בתעלה אנחנו מוגנים, אבל בחוץ זה קצת יותר בעיה. לאן אתה רוצה לנסוע? אני רוצה לחזור חזרה ל-52, כי גורן כבר מודיע שאין יותר פצועים וצריך להתאסף בכישוף. אז אני אומר לו, אתה לוקח קצת אחורה, ככה שתוכל להיות לך תנופה, ואז אתה נותן את רייס חייך. רגע, עוד... אלה המילים, רייס חייך. שנייה. אתה רוצה לצאת מהתעלה שאתה נמצא ליד טרטור 42? כן. בחרת מקום רע מאוד לצאת. אני במקום רע מאוד לצאת, אבל אני לא יודע על מקום יותר טוב, ואני עד עכשיו לא ראיתי מצרים. אני בעיניים שלי עד עכשיו לא ראיתי מצרים. אני ראיתי סגרים, ואני ראיתי, ואני שמעתי שטוחי מסלול עוברים לי ליד האוזן, ואני שמעתי נקל כמובן וראיתי אותו בלילה, ואני כל הזמן חוטף הפגזה, אבל זה ממש עובר ליד ולא מפריע. אבל אני לא יודע איפה יש מצרים. ואני הייתי ליד גבעת הפצועים, לא יודע איפה יש מצרים. ואני נוסע, והנגמ"ש נוסע, עולה, מגעגע, יוצא. וואו. ואני בטוח ברגע הזה שכל התחת שלנו למצרים, והנה אני חוטף. אבל אני לא חוטף. ואנחנו נוסעים מזרחה ומגיעים לכישוף ומצטרפים לשאר הפלוגה, לשאר 6 הנגמ"שים, ויש שם עוקב מים ומתלבשים על העוקב 750 ליטר, אני חושב שגמרנו אותו תוך כמה דקות. ונרדמים. זאת אומרת, אתה חברת לכל הלוחמים שלך גם כן מהנגמ"ש. כן. אני לפני כמה זמן רואה תצ"א של האזור הזה, שבו היינו. ומעבר לראות איפה המצרים, ואיפה גבעת הפצועים, ואיפה הטנקים הפגועים, ואיך טרטור נראה מול התעלה, התצ"א נלקחה בערך בשעה 8:30.
ואני מסתכל בתעלת ההשקיה, ויש בתעלת ההשקיה נגמש אחד. קצת צפונה לטנקי דחפור שהיו שם בקטע הדרומי מאוד של התעלה. אז אני אומר לעצמי, יהודה, תסתכל, זה אתה. אז יש לי דרישת שלום מעצמי. בטצה שראיתי אותה לפני חצי שנה. אנחנו בכישוף שם ישנים, ואז מעירים אותנו. 11, בערך 11 וחצי, רבע ל-12, 12, לא יודע מה השעה, זה הסדר גודל, צהריים. שעלינו לנסוע לעכביש 51, 18 לחודש. המפגש עם התעלה, לאסוף את כל הבריאים, להוציא אותם. זה 17 לחודש. 17, הכל 17, אנחנו כן. באותו יום עדיין, יום ארוך. ואני אומר לעצמי, את אותו דבר שאני אומר לעצמי מפעם לפעם, רגע, מה רק אנחנו פה? מה זה הדבר הזה? אבל בסדר, יש פקודה, נוסעים, יורדים על ציר עכביש, אני אחרון בשדרה, אני נוסע על ציר עכביש כאילו שאין מצרים, אף אחד לא יכול לראות עליי, רק בבוקר, כמה שעות קודם ראיתי איך השיירה של חרפ חוטפת, אני לא חושב על זה בכלל, אין מצרים, אין מלחמה. אני מגיע עד התעלה של המים, התעלה היבשה, תעלת ההשקיה היבשה, עושה שם U-turn, עומד על הכביש, שם 15 איש ואני אחרון. איפה אני אכניס אותם? אבל הם מצליחים להידחס פנימה, ואנחנו סוגרים את הכבש ואני מוודא שאף אחד שם לא נמחץ עם הסגירה של הכבש, ומתחיל לנסוע. אז מישהו נוגע לי בכתף, אני מסתובב אחורה, אני רואה אלוף משנה. לאן אתה לוקח אותנו? שואל אותי. אתה יודע, אני סגן ואני בשריון אלוף משנה לא שואל סגן לאן אתה לוקח אותנו. אני אומר לו, לאן שאמרו לי? לניידת של השקם, לעכביש 55. אומר לי, טוב. אני אומר לו, תראה, איפה שאני עומד בכיפה, פחות צפוף, אולי בוא נתחלף. לא צריך, הוא אומר לי. הוא עומד שם בתא הלחימה, דחוס שם, איזה 10 אנשים עומדים שם השאר למטה. אני מסתכל אחורה, סגן אלוף אחד, סגן אלוף שני, כל מפקד חטיבה, סמח"ט, מג"ד, כולם אצלי על הנגמש. של איזה חטיבה אתה יודע? כן, חטיבה 35 וגדוד 890. אוקיי. נוסעים, מגיעים לשקם, לניידת של השקם שהייתה תקועה שם בחול. עוצרים, אז אלוף משנה אומר לסגן אלוף, תסדר פה את החבר'ה בשלשות, נראה מי יש לנו. אז מישהו שם מהצד אומר, אולי יותר טוב בזוגות. שזה נשמע קשה מאוד. אז אני אומר למח"ט הזה, לאלוף משנה הזה, תראה, אנחנו קוצנו גם בריאים בדרך. ובטח פיזרנו אותם פה לאורך הציר, אז לא כולם אולי כאן. ככה ננסה לעודד אותו מראש, למה שהוא יספור עוד מעט. זהו. עוזבים אותם, פונים לענייננו. מודיעים לי שהנגמ"ש שלי צריך ללכת לגדוד 19, עם נהג ומפקד תא לחימה בלבד, וכל השאר אני צריך לעבור לאחד הנגמשים של הפלוגה, ושאר הצוות נתנו לו זחלם, והם הסתובבו על זחלם ועשו כל מיני משימות, והצטרפו אלינו חזרה רק בסואץ. 17 בערב, אני עולה על נגמש 4א של איציק לוין, נכנס פנימה וישן. לא צריך אותי, אני עכשיו קצין שני על נגמש, הכל בסדר. מעירים אותי. 2 בלילה. חושך מוחלט.
אני יוצא החוצה מהכיפה, מסתכל ימינה שמאלה, אני רואה חורשות, עצים, מסתכל קדימה טנק, אחורה טנק, ואנחנו באיזה מין שדרה כזאת, והכל ירוק. לא ירוק, כי חושך, אבל הכל מלא עצים, צמחים. אני מסתובב אחורה לזה שעומד מאחוריי, שם בתא הלחימה, גרשון יעקובוביץ', אני שואל אותו, תגיד, אנחנו במצרים? אז הוא אומר, כן. אז אני אומר, תגיד, מתי צלחנו? אז הוא אומר לי, בחצות. אז למה לא הערתם אותי? ישנת טוב. אז לא העירו אותי, אז אני התעוררתי, אז אני מכישוף התעוררתי במצרים. טוב, אני מחליט בסדר, אוקיי, שמירת לילה, אני רוצה לעשן סיגריה. עכשיו, צריך לדעת שאנחנו קיבלנו סיגריות מהמכס. היה איזה סיפור שזה הברכה שהמכס לקח, והביאו לנו סיגריות אמריקאיות, הנגמש מרוצף בסיגריות. לכל מקום שאתה דוחף יד יש קופסה. ממש. ליד התחמושת, ליד האוכל, ליד הציוד האישי, כל מקום שאתה דוחף יד יש קופסה. טוב, אבל חושך, לילה, ואני לא רוצה שיראו אותנו, אז אני יורד למטה, מדליק סיגריה עם גפרור, לא חושב שהנצנוץ יכול לצאת מהחוצה מהאפיסקופים של כיפת המפקד. אני מתיישר, הסיגריה בפנים, אני מתיישר, מאחוריי עובר שטוח אבל רציני. אני צונח פנימה, גרשון יעקובוביץ' צונח פנימה לתוך הנגמש, כמובן אחרי מעשה, ואז אנחנו מטפסים להציץ מה קרה. האנטנה שלנו נקטמה בקפיץ, 2-3 סנטימטר מעל גובה הסיפון. עבר בינינו, הוא 1.5 מטר מאחוריי, עבר בינינו. מעל הסיפון, הוריד לנו את האנטנה. ונפל לא רחוק מאיתנו, ואז אני שומע נגמש מניע איזה כמה כלים מאחוריי, ואילן כהן מודיע בקשר שהוא יוצא לפנות מישהו שנפצע מהפיצוץ של הפגז הזה, שישב על הסיפון ונפגע ברגל. אלי גלומבוצקי. זהו, השקט ממשיך עד הבוקר, ובבוקר לא זזים, ואתה מתחיל שעה 8, אתה מתחיל לראות שמשהו לא בסדר. עומדים ככה, צמודים אחד לשני בשדרה, טנק נגמש. ואז מסתבר שקראו לגורן למח"ט. אנחנו ישבנו על תעלת המים המתוקים. והתחילה תנועה בבוקר, 2 טנקים עברו את תעלת המים המתוקים, ואז ממוצב שישב על תעלת המים המתוקים, חטפו RPG ונפגעו ונתקעו. המח"ט קורא לגורן, אומר לו, במבה, תוריד את האנשים שלך מהרכב ותיקחו את היעד הזה. גורן חושב רגע ואומר לו, תראה, עם כל הכבוד, האנשים האלה הם אנשי סיור שריון, הם לא יודעים הם לא אומנו בלחימה ביד חפור. זה לא מתאים, זה יהיה אסון. ומה שהוא אומר מתקבל. והמח"ט מבקש סיוע מפקד האוגדה מדבר עם מח"ט הצנחנים מילואים שנמצאים קרוב, ומגיעה פלוגת ד' של גדוד 565 של איציק נודלמן,
הם מגיעים ברגל, הם יכבשו את היעד. אבל כדי לתת להם סיוע, אנחנו עם הנגמשים נעבור את התעלה של המים המתוקים, נתפרס מדרום ליעד, בין החושות, וניתן אש מהמאגים והמקחים, וככה אפשר יהיה להתקדם. באיזה מקום זה היה, אתה זוכר? המקום הוא אורי. המוצב נקרא אורי. זה על ציר סקרנות, בצומת של סקרנות עם תעלת המים המתוקים, שזה מסכה. בסדר. מעבר לתעלת המים המתוקים, כלומר ממערב לתעלה. קראנו לזה אורי, למרות שזה לא בדיוק אורי המסומן במפה, זה טיפה יותר מזרחה מהסימון אורי על המפה. וכך זה היה. אנחנו עוברים מהר לצד השני, כדי שלא לחטוף כמו הטנקים. נכנסים שם בין החושות ומיד פוצחים באש, ושבעה נגמשים, 14 מגים ו7 מקחים, זה אש תופת על מוצב שיכולים להיות בו כמה עשרות אנשים. ממש אש תופת. והצנחנים הולכים לאורך ציר סקרנות, מקיפים את היעד מצפון, עוברים ליד הטנקים הפגועים והם הולכים שפי, כי האש מורידה למצרים את הראש, ומגיעים עד מול פתח מצפון ליעד, ונערכים שם להתקפה. אנחנו קצת כמו, אתה יודע, שריון כמו שריון, לוקחים אגרוף טווח ביטחון, אחר כך הם אמרו לנו, ברגע הנכון הפסקתם את האש. כי הראינו דרומה מדי, כי הם כבר היו בפאתי היעד, ואגרוף היה בעצם כל היעד. אז אם אנחנו יורים דרומה מהאגרוף, אנחנו לא יורים על היעד. רק עושים רעש. אתה בעצם בתצפית כל הזמן על תנועת הצנחנים, אתה רואה אותם. כן, אנחנו רואים אותם הולכים, רואים אותם. כן. זהו, הם הסתערו על היעד. בהסתערות היה להם הרוג ועוד איזה 5 פצועים. נכנסו לתוך התעלה, כבשו את היעד. אתה יודע, ימים אחר כך אתה לומד שזה שנהרג, מיכאל מוקוטוב, היה מדריך מעבדה שלי בירושלים. בדרך עד לפרצה, המ"פ נודלמן השמיט מחלקה לסיוע קרוב עם מרגמות 52, ומקלעים הוא השמיט שם את אורי אונגר. הבן של אורי אונגר, יאיר, התחתן עם אחיינית שלי. הם אז עוד לא נולדו. ובתוך התעלה, אחרי נודלמן, רץ אלי קריצ'מן, שעבד איתי באינדיגו הרבה שנים. ככה שהעולם נורא קטן. לטוב ולרע. זהו, הכיבוש נסתיים. אנחנו, הנגמש שלי ועוד נגמש, נסענו לאסוף את הפצועים של הצנחנים ואת הגופה של ההרוג, כדי להביא אותה לתאג"ד שהיה באזור הגשר, והחטיבה התחילה לנוע מערבה, ומיד נתקעה בצומת צח, וניהלה שם שבש, וככל שהיום עובר, אז הפכנו עוד פעם להיות נסיעות תחמושת, ומילאנו את הנגמשים בתחמושת באזור הגשר, ונכנסנו פנימה לכיוון צומת צח כדי לתחמש את הטנקים שלנו ולהעביר אליהם תחמושת. מה שעוד קרה באותו ערב, זה, אבל עדיין עם אור, זה הגיעו כמה מיגים מ-8 מצרים, התחילו להסתובב מעלינו, להפיל חביות, כנראה חביות נפל באזור של הגשר, של ראש הגשר. כל מי שהיה לו מקל ביד ירה עליהם, כולל טנקים. אז יש בערך איזה 400 איש שהפילו 3 מיגים,
אבל 3 המיגים נפלו. נדמה לי שאפילו אחד מהם הופל על ידי מטוס קרב שירד ככה מלמעלה עם כנפיים צהובות. שחק נדמה לי, זה היו המיראז'ים הישראלים. ירד למטה והוריד ולקח את הכבוד מהיורים מלמטה. בלילה אנחנו ישנים שם בין החושות, וזהו, המלחמה נמאסה עלינו, אז החלטנו לישון מחוץ לנגמש ולא בתוך הנגמש. רק הפחד היחיד היה שאיזה טנק או נגמש יעבור וידרוס אותנו, כי אף אחד לא מסתכל כשהוא נוסע בלילה. ודבר שני, הורדנו נעליים. אחרי כמה ימים טובים של לא להוריד נעליים ולא לישון מחוץ לנגמש, אלא מקופל בפנים באיזושהי פוזיציה לא ברורה. זהו, אנחנו מגיעים ל-19. החטיבה עוזבת את צומת צח ויורדת דרומה לכיוון מצנפת. כיוון שבמצנפת זה בדרך כלל מתנהל שם שבש, אז זה לא עסק שלנו. אז אנחנו נשלחים לאיזושהי פשיטה על בסיס טילים. בכיוון ג'בל ג'ניפה, בכיוון דרום. מזרחה ממצנפת. מזרח, דרום מזרח. ואנחנו נעים כל הפלוגה. 6 נגמשים עדיין? 6 נגמשים. אני חושב שעם איזה מחלקת טנקים, אבל אני לא בטוח. הטנקים מרחוק הורידו את האנטנה. אנחנו נכנסנו לתוך הבסיס טילים. הוא היה ריק. האוכל נשאר על השולחנות. ארוחת צהריים. מצרים ברחו. ואפילו טרנזיסטור שם באחת העמדות הנ"מ עבד. רדיו טרנזיסטור, והשמיע מוזיקה מצרית. זהו, כבשנו את הבסיס טילים, האנטנה הושמדה, אז בעצם אין כבר בסיס טילים. היו שם כמה טילים, חזרנו חזרה, הצטרפנו לגדוד, ואז חילקו אותנו לשניים. 2 נגמשים צורפו לגדוד 198 של החטיבה, הגדוד של אמיר יופה, ו4 נגמשים נשארו עם 196, עם יעקב לפידות. 4 ו4א, אני עם 4א, אני בתוך 4א, מאחורי איציק לוין, צוותו ל-198. צוותנו בערב, עשינו איתם תשמוע לילה מול מצנפת, 2 הנגמשים ביחד עם המחלקה בפיקודו של שלמה ינאי. וירדו עלינו תאורות בלילה, אבל לא היה שום דבר קשה או לא ברור בלילה. בבוקר של ה-20 נענו עם הגדוד דרומה לכיוון ג'בל ג'ניפה, ואז לקראת אחר הצהריים הגדוד קיבל שינוי משימה, ונאמר לו להיכנס בג'בל ג'ניפה. נכנסנו באזור שקרוב למצנפת, להיכנס מערבה לציר שנקרא ציר למפה, כדי להגיע בלמפה לצד המערבי של החיץ החקלאי. מה זה החיץ החקלאי? יש אגמים מרים, יש תעלת סואץ, יש אגמים מרים. לאורך התעלה ולאורך האגמים יש תעלה של מים מתוקים שמביאה מים מתוקים מהנילוס, והמים האלה יצרו בעצם מערך חקלאי גם בין תעלת המים המתוקים לבין תעלת סואץ ולבין האגמים המרים, וגם קצת מערבה, אזור חקלאי, אזור ירוק, כי אחר כך זה מתחיל שוב מדבר. והאזור הירוק הזה המושקע על ידי תעלת המים המתוקים היה עמוס בכוחות מצרים.
עכשיו, החטיבה הייתה צריכה לרדת דרומה בחיץ החקלאי ולאורך ג'בל ג'ניפה כדי לרדת דרומה עד סואץ ושם בעצם לחתר את ארמיה 3, והיה קושי גדול להיכנס לחיץ החקלאי בין ג'בל ג'ניפה לחיץ, לאגם, ואז אנחנו התבקשנו להגיע ממערב, לחתוך מדרום לכוחות המצריים כדי להקל על החטיבה להיכנס. טוב, נוסעים בסדרה, מג"ד ראשון, אחריו עוד 2 טנקים, ואחר כך 2 נגמשי במבה, ואחר כך שאר הגדוד. מי זה המג"ד? המג"ד אמיר יופה. הגדוד, גדוד 198, אתה יודע, בימים האלה הוא בהיקף של פלוגה, משהו כמו 10-11 טנקים. גדוד שלחם קשה מאוד ביומיים הראשונים, וגם בהמשך, בתקופת הבלימה, ואחר כך באזור החווה הסינית הוא הצטרף לחטיבה 14, אחרי הלחימה של חטיבה 14, כדי לתפוס שם את הקצה הצפוני של ראש הגשר, ושם גם נלחם בכוחות מצריים שניסו לחנוק את ראש הגשר. טוב, נעים, ובקצה באזור של אמפה 51 יש ירידה לחיץ החקלאי, וזה מעבר הכרחי. ירידה מהרכס למטה, למרות שאנחנו נעים בתוך ואדי, אבל איזה דרך מתפתלת כזאת, ממש מעבר הכרחי קלאסי, אי אפשר לנוע בצדדים. ואיך שמתקרבים שם ל-51, יוצא טיל נ"ט ופוגע בטנק השלישי, בטנק של שלמה יענה. הטנק נפגע ומתחיל לעלות באש. טוב, אצלנו תרגולת ברורה, אנחנו מיד קופצים כדי לאסוף פצועים. אחד האנשים מטנק אחר גם עזר להוציא את הפצועים, שמו אדם אלטמן, זיכרונו לברכה. 2 פצועים יוצאים מהטנק, שרופים, אחד מאוד קשה, זה הטנק קשר, והשני קצת פחות, זה שלמה ינאי, המפקד, ואני מוביל אותם אלינו לנגמש. בנגמש שלנו יש חובש, שכתר, שלום שכתר. שלום מתחיל להפשיט את שלמה ינאי. אני נזכר שפעם לימדו אותי שלא צריך לקלף את הבגדים כי זה מגן על האור מזיהומים נוספים, וברגע שהם קלפים אז אתה צריך שיהיה לך משהו לשים, איזה מין ירייה כזאת מיוחדת, ולשלום אין את הירייה הזאת. אז אני עוצר את שלום ככה באמצע הפשטה, ואנחנו מכניסים אותם לנגמש, אחד על אלונקה כי הוא לא יכול לעמוד, וינאי פצוע שרוף בוער אבל מחזיק מעמד, יושב בישיבה, ושכתר שם אינפוזיה גם לינאי, ומנסה לשים אינפוזיה, להכניס אינפוזיה לפצוע השני. הוא לא מצליח למצוא וריד, מנסה 2 שעות, לא מצליח. והמג"ד מארגן פינוי. 2 נוספים מהטנק, הנהג יצא החוצה והטנק הידרדר עליו, והתותחן יצא החוצה שלם ובריא והתחיל לרוץ לכיוון המצרים, והמצרים יראו בו, לא יודע למה. בקיצור, אמיר יופה מארגן חילוץ, מודיע לנו להוריד את המקלעים מהקנות ולשים אותם למעלה, כי אנחנו בתוך ואדי, רגלית, לשים אותם גבוה כדי שאפשר יהיה לתת חיפוי ולסייע בתנועה של הטנקים אחורה. מצליח להוציא את הטנקים אחורה. עוד טנק נפגע אבל אפשר לגרור אותו, אז גוררים אותו, הטנק שנשרף, ואנחנו מתחילים את הדרך חזרה. נוסעים חזרה, בדרך חזרה איזה 8 קילומטר, צריכים למצוא, לילה כבר, צריכים למצוא את הפלוגת חר"פ של חטיבה 500, מצליחים למצוא אותה, ניווט של אמיר יופה, ומעבירים אליהם
היה עוד פצוע נוסף בטנק הנוסף שנפגע, מביאים אליה בעצם 3 פצועים, שאחד מהם אני חושב כבר מת. איזה כוח הייתם שם? מה? איזה כוח הייתם שם? כמה טנקים? זה היה, אמרתי, זה היה גדוד 198 עם 10-11 טנקים, סדר גודל, לא זוכר, אל תתפוס אותי בדיוק בספרה, אבל בספר שלהם אפשר למדוד בדיוק כמה הם היו, ואנחנו 2 נגמשים. עכשיו אנחנו צריכים לנסוע צפונה לכיוון ויטמין 40 כדי להגיע לחניון חטיבתי. אז אמיר יופי מעביר את הניווט לגברי, למ"מ. איציק לוין מרגיש מאוד עייף, אז הוא מבקש ממני להחליף אותו, ואני עם הכיפה של 4א נוסע אחרי גברי ועוזר לו עם המפה. ואנחנו מנווטים לאט, אבל עוצרים מפעם לפעם, מסתכלים, מוודאים שאנחנו בסדר. זה לא דרך בתוך ואדי שאתה יודע בדיוק איפה אתה נמצא. אנחנו מגיעים, יש שם בקצה מעבר הכרחי שצריך לרדת לויטמין 40. אני עוצר, כל הגדוד אחריי, וגברי יורד למטה לוודא שאנחנו במקום הנכון. הוא יורד למטה ומודיע לי בקשר, זה הכל בסדר, תתחיל לרדת. אז אני מתחיל לנסוע והמגד אחריי, ואז יש שם איזה סיבוב ואחד הטנקים פורס זחל. המגד מתעצבן, בטוח שאנחנו טעינו בניווט. הוא אומר כל מיני מילים קשות בקשר שלא צריך לחזור עליהם, ואומר לכל הגדוד לחזור למעלה, הוא עושה חניון לילה למעלה. עושים חניון לילה למעלה, נחים, מטפלים בטנקים. בבוקר הוא מגלה שהוא 300 מטר, 500 מטר מהחניון החטיבתי, שהניווט היה בסדר, מתנצל, גם בקשר. זהו, אנחנו ב-21. ה-21 עובר עלינו בנוחות. יום של שקט. מטפלים בכלים, מטפלים באנשים, נרגעים. ב-22 בבוקר אנחנו צריכים להמשיך על ג'בל ג'ניפה דרומה, ובתנועת מלקחיים החטיבה תכבוש את מחנות ג'ניפה. מחנות ג'ניפה זה המחנות שממזרח לג'בל ג'ניפה, בגבול החיץ החקלאי. בדרך יש לנו בסיס טילים, 5324. צריך לכבוש אותו, וכבר מרחוק ברור שיש שם חיר מצרי. אז המגד אומר כל הגדוד בחיפוי, משנה ביחד עם במבה יתקפו מגוף ימני. גברי מתחיל לנסוע, אף טנק לא נוסע. 2 נגמשים. מה? 2 נגמשים. אבל משנה שלו זה 3 נגמשים, 3 טנקים. משנה שלו זה 3 טנקים. משנה ביחד עם במבה, זה אמור להיות 5 כלים. גברי מתחיל לנסוע, אנחנו טיפה מגעגעים אחריו, אבל מצליחים להגיע אליו וליישר קו. אף טנק לא מצטרף אלינו. אנחנו נכנסים לתוך בסיס הטילים, זה מחפורות, יש שם חיר, יש להם RPG. זה לא נעים, אבל אנחנו מצליחים לפגוע בחלק מהם ולהניס את השאר, וכובשים בעצם לבד את בסיס הטילים, ואז כל הגדוד יוצא להגיע אחרינו, ואנחנו ממשיכים דרומה, ומתחילים לגלוש מהרכס למטה. גולשים, פתאום הוא צורח בקשר, במבה, איפה אתם? אנחנו 1,000 מטר דרומה, מזרחה מ-5325 בגלישה לכיוון המחנות. תחזרו למעלה. טוב, סתובבים, חוזרים למעלה לרכס, נכנסים לעמדת תצפית, אני יורד מהנגמש ברגל, עמדת תצפית רגלית, עומד ככה, מסתכל במשקפת,
ואני רואה 3 אנשים שם במקום שבו היינו לפני רגע. הולכים, סוחבים חבילות גדולות. אני אומר לעצמי, זה הקטק, תכף נחטוף ארטילריה. חוזר לנגמש, מטפס, הפגז הראשון פוגע בערך 100 מטר מהחזית של הנגמש, ורסיס ככה, פום פום פום, מגיע פה, פוגע לי ביד, שעומד ככה, אבל רק נתן מכה, קצת דם לא הפריע לאף אחד, מלא מכוסה בדם של אחרים, ואני מטפס למעלה, ואני חושב עכשיו יגיע השני. דקה אחר כך, 2 דקות אחר כך, קריאה בקשר, זיוביש נפגע. מסתכלים סביב, עומד טנק מאחורינו איזה 50 מטר, קיבל על הסיפון את הפגז השני. אני קופץ מהנגמש עם עוד 2, עם שכטר החובש ועם גרשון אברהם, שהיה מפקד תא הלחימה של הנגמש הזה, ואנחנו רצים, ויש שם לפני הטנק מונח ילד בלונדיני, ושלום מתכופף אליו, ושם את היד פה ולא מרגיש כלום, ושם איזה חתיכת נייר כדי לראות אם זורע, אם יש איזה זרימה, ומתקרב עם הפנים כדי להרגיש אם יש איזה נשימה, ואין כלום, ועושה ככה. אנחנו מטפסים על הטנק, ועל הטנק יש טען קשר, וגם הוא כבר לא חי. ובפנים יש תותחן והוא פצוע. אז אנחנו דרך הפתח של המפקד שולפים אותו, יש פה איזה רצועה כזאת בסרבל, ומושכים אותו החוצה, מצליחים למשוך אותו, הוא גדול וכבד, אבל אנחנו מצליחים למשוך אותו החוצה, שלושתנו. וכשהוא על הצריח אנחנו מניחים אותו על האלונקה ומורידים את האלונקה לאט לאט למטה, ומעבירים את האלונקה לנגמש, ושכטר נשאר שם לטפל. גרשון מביא סמיכה, ואני וגרשון מרימים את זיוביש ושמים אותו בסמיכה, תעוטפים, ומעלים אותו על הצריח. איפה נשים אותו? יש סל צריח, יש מקום. שמים אותו בסל צריח. בפרק הראשון של... הטנק נוסע? סליחה? הטנק עצמו נוסע? לא יודע. אבל אתם סתם אנחנו שמים אותו בסל צריח, תכף אני אדבר על הטנק. בפרק הראשון של התוכנית שעשו על מלחמת יום כיפור, גם הם לוקחים את הממם ושמים אותו בסל צריח, וזה עשה לי, זה פרק אותי. טוב, נהג הנגמש פותח את הפתח שלו ויוצא החוצה. מה אני אעשה? אני אומר לו, כנס בחזרה ותיסע אחרינו. ומי יכוון אותי? הוא שואל אותי. אני אומר לו, אתה תיסע עם מדפים פתוחים, תרים את הראש החוצה ותכוון את עצמך. אומר לי, אבל זה אסור. הוא סדיר. הוא בקורס מת"קים. זה אסור. זה נגד הפקודות. אני אומר לו, אני אחריותי. סע אחרינו. חוזר לנגמש, הנגמש נוסע לחפש את הרופא החטיבתי, שם על ג'בל ג'ניפה, והטנק אחרינו. מצאנו את הרופא החטיבתי, העברנו לו פצוע, העברנו לו טנק עם 2 הרוגים, צריך לחזור חזרה. אבל כמה אנשים יורדים מהנגמש להתמתח, שירותים. יש פה שקם, אולי נקנה איזה מצופה. עוד 2 הפסקת אש, לא צריך למהר. יאללה, לעלות. הצליח להחזיר את כולם לנגמש, ואנחנו חוזרים חזרה בדיוק בזמן
גדוד גולש למטה בדרך שאנחנו גלשנו בהתחלה, ויורד למטה תנועה ואש, ומגיעים למטה לאזור מחנות שהגון, חבית 68? לא, הגון. צומת הגון חבית, צומת הגון חבית, ושם נפגשת תנועת המלקחיים, מגיעים הכוחות האחרים, בהם שאר הפלוגה שלנו, 4 הנגמשים של הפלוגה שלנו, שהיה להם פעילות אחרת, מעניינת לא פחות בקטע הזה. מגיעים, נפגשים, יש חניון לילה חטיבתי, בלי הלולאות של 196, של מג"ד 196. אני אומר שלום לחבר'ה של 4א, הוא הולך לחפש את הנגמ"ש של שוקי. שכחתי לספר שב-20, כשהיינו מול מצנפת, שוקי היה יחד עם שמשון בתצפית בבסיס טילים דמה, תצפית על מצנפת, בצד הצפוני של החטיבה, ומטוס קיוק הוריד עליהם פצצה קטנה או גדולה, ושוקי שישב בחוץ, ברגליים בחוץ, ישב על הסיפון כדי שהנגמ"ש יהיה כמה שיותר למטה ולא יהיה גלוי לשום דבר, רק העיניים של שוקי יכולות לראות את מצנפת. נפגע מהפצצה הישראלית, ואנחנו בדיוק פינינו פצוע משני פצועים מטנק ומחלית שתדלקו, שגם את זה לא סיפרתי, ופינינו אותם לתאגד, ואני רואה שם את שוקי שוכב מסומם, שוכב הרגליים שלו מקובעות, והוא מסומם עם איזה יש לו פה שני כאלה של מורפיום, זריקות של מורפיום, והוא אומר לי, תשמע, נפצעתי, תיקח פיקוד על הנגמ"ש שלי, כרגע מפקד עליו דני אור, ותשמע, הנה, יש לי פה מדיד ל-03, 05, קח את המדיד, וגם תדע לך שבמקח נשברה ידית הדריכה, אז אני משתמש שם בחוטר. אמרתי לו, אני אמצא את הנגמ"ש, אני אלמד את כל הפרטים, כרגע זה לא פחות חשוב, אני כרגע עם 198 ולא עם 196, אבל כשאני אמצא את הנגמ"ש אני אקח פיקוד. אז זה מה שאני עושה בחניון החטיבתי במחנות ג'ניפה, ב-22 בלילה. אומר שלום לחבר'ה של 4א, עובר לנגמ"ש 3, שעכשיו יקרא 3א, כי שמשון קורא לעצמו 3, וזהו. אז אני עכשיו על הנגמ"ש הרביעי שלי בסדרה, בסדרת המעבר מנגמ"ש לנגמ"ש, הוא החמישי, זהו, חניון לילה. למחרת בבוקר אנחנו אוספים שם שבויים, עבודה די לא נעימה, אבל אנחנו יש שם המון בונקרים, והבונקרים מלאים מצרים. יש שם מפקדות, אזור מפקדות ואזור של כוחות עורפיים, ואנחנו מוצאים, כל נגמ"ש מוצא לעצמו איזה קצין מצרי שיעשה נוהל שכן, כדי שהוא ירד לבונקר ויוציא את האנשים, ולא אנחנו נרד לבונקר ונתפס כבני ערובה. ואנחנו אוספים שם מאות שבויים. יש שם איזה אולם קולנוע גדול, אז האולם קולנוע הופך להיות מכלאת שבויים, ועל הבמה גורן מסדר שיטפלו בפצועים המצרים, וזהו. מגיע אחר צהריים, פקודה חדשה, עוזבים את כל זה, אנחנו עכשיו יורדים דרומה כדי לחתר את הארמיה השלישית, להגיע לכביש סואץ קהיר, ציר סרג. נכנסים לכלים, כל החטיבה יורדת, זה פריסה עצומה כזאת,
זה לא תחת אש, ככה אין שם שום אירוע מיוחד. פה ושם רואים חיילים מצרים שהולכים ככה ומבקשים להילקח כשבויים, אבל אנחנו משאירים אותם כי אנחנו כרגע בהתקפה ואין לנו זמן להתעסק עם זה. מגיעים עד תצפית על ציר סרג, ציר סואץ קהיר, עוצרים. חושך, ונכנסים שמה, זה לא חניון, זה בעצם עמדות תצפית על הציר, תצפית אש. ככה נשאר כל הלילה. אחרי כמה זמן מעבירים בינינו הודעה שעוד מעט תגיע שיירה עם אורות מלאים. זאת שיירה שלנו. הם יזדהו על ידי זה שהם נוסעים באורות מלאים. הם יגיעו מכיוון קהיר או מכיוון מערב, והם ירדו דרומה כדי לעקוף את סואץ, את העיר סואץ, אנחנו ממש ליד סואץ, כדי לעקוף את העיר סואץ ולהגיע עד אל הדביה, על מפרץ סואץ. Okay. ובאמת מגיעה שיירה ארוכה עם אורות, זה קצת מחזה סוריאליסטי, אתה במלחמה בלילה. בלילה שבין 23 ל-24. בלילה שבין ה-23 ל-24. אוקיי. מגיעה שיירה, הפסקת האש כמובן בוטלה, זה בלילה שבין ה-22 ירדנו, בין ה-23 ל-24, כן. 23 אמור היה להיות הפסקת אש, אבל כנראה שמישהו ירה והפסקת האש בוטלה, אז אנחנו ירדנו דרומה לכיוון סואץ, וב-23 בלילה, לקראת 24, שיירה עם אורות של אוגדת קלמן, עברה מולנו וירדה דרומה. ברגע שהם ירדו דרומה הם קיבלו את האורות, לא היו צריכים יותר את האורות. האורות היו כדי שאנחנו לא נראה עליהם. זהו. אנחנו מגיעים ל-24, אנחנו רואים את סואץ. אנחנו נמצאים צפון מערבית לסואץ, ממש על ציר סרג. אנחנו שם עמדות יום, במין חסימה, לא חסימה, לא ברור בדיוק מה התפקיד שלנו, חכים. 24 בערב, אנחנו עוברים לצד השני של ציר סרג, לאזור תחנת הטרנספורמטורים, חניון לילה חטיבתי. כיוון שגדוד 196 היה ראשון, ליעקב לפידות הייתה הזדמנות לעשות את 3 לולאות פעם נוספת, לחזור על הברגה, לולאות הברגה, עושה את הלולאות, כולם מיושרים, פיקס. אחר כך שמגיעה שאר החטיבה, אז כל הסדר מתערבב, אבל זה כבר לא חשוב. כמה טנקים נשארו ללפידות? גדוד 196 נפגע מעט מאוד, או כמעט ולא נפגע. בגדוד 196, כמו שאמרתי, בהברגה, אם אני לא טועה, נהרג מ"מ אחד, אחר כך 4 הרוגים שלנו. אחר כך, אחרי החצייה, בזמן הכיבוש של אורי, של מוצב אורי, הגיעו מספר טנקים מצריים, T-62 מדרום, וגדוד 196 נערך מולם כדי לעצור אותם ולמנוע מהם לפגוע בשאר החטיבה. ושם נפגע טנק של מ"פ ב' בטון, אפי ישראלי, נדמה לי מקיבוץ דוברת, אחד משני האחים, האח שלו נפגע, נשרף יומיים קודם באזור החווה הסינית, אם אני לא טועה, והוא מת אחרי שהוא שמע מאבא שלו שהאח שלו נהרג כבר בשיבה. כנראה איבד את הרצון לחיות. ככה אמא אמרה. נחמה. ולפני כן בעצם בחווה הסינית היה עוד איזה אירוע,
בזמן שגדוד 100 נכנס לתקיפה, גורן ראה שם טנק בודד שחיפש את גדוד 196, אחד בית של בטון, של אותה פלוגה של אפי ישראלי, שחזר מתיקון ולא ידע מה לעשות. אז גורן ראה אותו ואמר לו, תצטרף לתקיפה. והוא נכנס לתקיפה. הוא לא היה בקשר של גדוד 100. הוא נכנס לתקיפה והוא נפגע. ואם אני לא טועה, הנהג שלו נהרג. זה הרוג נוסף של 196. זה 3 הרוגים של 196 ועוד 4 שלנו, זה יחד 7. זה סך ההרוגים של 196. 196, לא יודע, שלמה אומר שהייתה לו תחושה ששומרים עליו בגלל שזה קקש וצריכים את האנשים בשביל למלא את השורות. אבל הוא השתתף בלחימה, פשוט לא נפגע כמו 198 שנפגע קשה מאוד. 198 היה לו 51 הרוגים בסך הכל. וזה המון. ואנחנו ב-24 בחניון לילה, ואני רואה שמקימים שם, מסתובב בחניון, מחלקים דואר. פעם ראשונה דואר. ואני מקבל... 24 לילה. 24 לאוקטובר, פעם ראשונה דואר. אז כבר יש הפסקת אש. זה כבר הערב של הפסקת אש, כן? ואני מקבל כמה מכתבים, גלויות ושני מברקים. ובמברקים כתוב שאני אבא. ושהבת שלי נולדה, אני לא ידעתי אז אם אני אבא לבן או בת, כי אז עוד לא ידעו לפני הלידה מי מאמין של הילוד. אז אני אבא ליעל, כי בחרנו שם לבן ולבת. עד אז בעצם לא היה לך שום... שבוע ימים אחרי שהיא נולדה אני מקבל מברק. לא היה לך שום קשר עם הבית? כלום. אני רק שלחתי כל ערב, כל יום, כל פעם שמצאתי מישהו שאני יכול לשלוח משהו. כמו שאמרתי בהתחלה, אני חי. ושוש קיבלה את הגלויות? מה? שוש קיבלה את הגלויות? שוש? היא קיבלה את הגלויות? כן, שוש קיבלה את הדואר. היא גם עברה מרחובות לטבעון, כי ההורים שלה בטבעון, והיא ילדה בבית חולים העמק. אוקיי. ואז אני ככה מלא מסתובב ולא מלא כמו היום, מסתובב בחניון, ככה לא יודע את נפשי, ואז אני רואה שמקימים, יש שם איזה נונון עם אנטנת צן, זה אנטנה של רדיו טלפון. מקימים רדיו טלפון. אני ניגש שם לנונון, אני רואה אחד מהכיתה שלי בתיכון. מוני אני אומר לו, מוני, הרגע נודע לי שנולדה לי בת. יש אפשרות שאני אתקשר הביתה? הוא אומר שאנחנו נסיים והכל יהיה מוכן, אני אקרא לך. טוב, אני אומר לו, בדיוק, אתה רואה, אני שם בנגמש הזה והזה. זהו, אז גבי אמיר, המח"ט, שהבת שלו נולדה שבוע או שבועיים לפני המלחמה, וגם לה קוראים יעל, דיבר ראשון, ואני דיברתי שני. עם אמא של יעל שלי. זהו, ב-25 אנחנו נכנסים לדרום סואץ, ומצטרפים לגדוד 100, שעומד שם בדרום. וברק קורא לי, המג"ד קורא לי לטנק שלו, הוא אומר, באתם שני נגמשים, יופי, אנחנו פה בחניון לילה ליד האצטדיון, בשני טורים, אבל פה בצד השני של הכביש יכולים להגיע קומנדו מצרי ולפגוע בטנקים בלילה. אז תשאירו פה את הנגמשים ותרדו מהנגמשים ותעשו שני מערבים בחזית של הגדוד, ככה שאם מישהו ירצה לבוא ולהתנכל לנו, אתם תטפלו בו. וזו הרגשה איומה לרדת מהנגמש.
אבל יורדים. אז הנגמ"ש שלי והנגמ"ש של שמשון, אני בצד שמאל עם כל הצוות, חוץ מהנהג, ושמשון בצד ימין, חוץ מהנהג, אנחנו בחזית של הגדוד, איזה 100-200 מטר בחזית הגדוד, כדי להיות בטווח של RPG, שלא יגיעו קרוב מדי, וככה עובר עלינו הלילה. בלילה צריכה להגיע שיירה של הספקה, וחוץ מזה פתאום באותו זמן סוללה של 160 שלנו, מרגמות 160 יורה על סואץ. אז יוצא ככה בחיים ששלוש מרגמות יורות ישר ומרגמה אחת יורית הצידה. והפגז שלה, המיותר הזה, הראשון נופל ליד על השיירה, ויש שם נפגעים על שיירת ההספקה של גדוד 100, והפגז השני נופל מאחורינו בתוך האצטדיון, ואנחנו שוכבים שם על הרצפה ומרגישים ערומים, כי אנחנו רגילים להפגזות בתוך הנגמ"ש ולא מחוץ לנגמ"ש. אבל זהו, זה נפסק. בבוקר אנחנו נכנסים שם לתוך בניין של בית ספר ומסגד, כדי משם למנוע מכוחות קומנדו להגיע לגדוד, לטנקים של ברק. יש לנו סיוע של 2-3 טנקים שיצאו קדימה ולהיות ממש בקו החזית. יש מי שמטפס על המסגד, אני לא מטפס על מסגדים, אני עם פחד גבהים, לא עולה אפילו חצי קומה. אז אני בבית הספר עם הצוות שלי ועם צוותים אחרים, בחלונות, רואים אנשים מנסים כל מיני אנשים עם כל מיני ציודים להתקרב אלינו, יורים עליהם, הם מתרחקים, ככה עובר היום. אחד הטנקים מכוונים אותו לאיזו מטרה, הוא יורה למטרה רק שהוא קרוב לחומה, לאיזו חומה, הוא קרוב לחומת אבן, אז בפריסקופ שלו, בטלסקופ שלו הוא רואה את המטרה, אבל הקנה רואה את החומה. אז יוצא פגז, החומה מתפוררת ורסיס אחד נכנס לאחד הלוחמים שלנו, עמיקם לוי, הפצוע האחרון שלנו, נכנס לו בגב. צריכים לפנות אותו, אבל הוא בחיים, זה בסדר, והוא בסדר, והוא גם היום בראש פינה. זהו, ובערב אנחנו יורדים לראס אל עדביה. ראס אל עדביה זה קצת דרומה לאל עדביה, לנמל. אל עדביה זה נמל, וראס אל עדביה זה מין נקודה כזאת שבה יש בליטה של היבשה על תוך הים. יש שם וילה, נמצאת שם פלוגת זאב, שהמ"פ שלה, זאב בורשטיין, היה מדריך מעבדה שנה א' שלי באוניברסיטה. ואנחנו מצטרפים, שני נגמשים, זה הפינה הכי דרומית של צה"ל באפריקה. ומגיעה שבת, 27, ושקט, שלווה עולמית, ואין מה לעשות, והם מוצאים איזה רמות נייר, ואני כל הזמן אומר לעצמי, איפה הייתי ב-17 באוקטובר? איפה הייתי כשהבת שלי נולדה? אז אני מושיב את כל הצוות, ואני אומר, אנחנו עושים עכשיו יומן מלחמה, ואנחנו רושמים אחורה. מהיום אחורה, כל יום, כל לילה, מה עשינו? נראה, נגיע בטח ל-17. זה יומן המלחמה מאחורה עד ההתחלה, עד ה-6 באוקטובר. התבלבלנו ב-13 ו-14, התחלפו לנו הימים, זה גיליתי רק יותר מאוחר, אבל חוץ מזה, זה בדיוק התיאור. וב-17, היא נולדה ב-17 אני הייתי בחווה הסינית. ואני מרגיש שזה יום ששנינו נולדנו. היא פעם ראשונה ואני מחדש.
כי זה היה יום בלתי אפשרי. הבת שלך מודעת לדבר הזה? סליחה? הבת מודעת לדבר הזה שנולדת יחד איתה? ודאי יודעת בדיוק מתי היא נולדה. 27 עובר בשלום, בשקט, אני כבר יודע מתי הבת שלי נולדה. 28, יש לנו אחד בצוות, איציק רייכמן, איציק חד העין, זיכרונו לברכה, הוא נפטר לפני איזה חצי שנה. שהוא רואה בלי משקפת כמו שאני משקפת, אולי אפילו קצת יותר טוב. והוא מסתכל למעלה על ג'בל העתקה, מעלינו, ומשהו זז לו שם. הוא אומר, יהודה משהו זז שם. כמו שהוא ראה את הצריח של הטנק המצרי ב-12 שם בחלוץ, עכשיו הוא רואה משהו זז. ואני מסתכל, לוקח את המשקפת, ואני מסתכל, ובסוף גם אני רואה משהו זז. טוב? אנחנו מדווחים לזאב, ומחליטים שאנחנו נעמיד את שני הנגבשים, ונראה נ"מ על מה שרואים שם זז למעלה. ממש ירי נ"מ. מעמידים את שני הנגמשים, כל הנגמש ארגז פעולה ל-05, רק 05, ויורים למעלה שם על הדבר הזה, וחושבים שסיימנו, ואז עוד פעם משהו זז שם. אז זאב אומר, אין בעיה, אתם תעלו למעלה ותכבשו את המקום, תתפסו את מי שיש שם. טוב, הוא המפקד הבכיר בשטח, הוא רב סרן, יש עוד שני סגנים קציני שיעור, הוא מ"פ טנקים, אין בכלל בעיה של מי אומר מה. אז אני מארגן צוות, אני שואל מי מתנדב, אז אף אחד לא מתנדב, אז אני קובע מי מתנדב, אני מסדר... אתה מדבר על זאב בורשטיין? מה? זאב בורשטיין? כן. כן. ואני קובע לעצמי מי המתנדבים, מסדר לעצמי כיתת מתנדבים, נגמש אחד של שמשון יישאר למטה, והוא יחפה, כמה שאפשר להגיד חיפוי, על הפיסטין הזה למעלה, שהכדורים בקושי מגיעים. אנחנו נוסעים באיגוף צפוני כזה, נכנסים שם לתוך אזור של מחצבה ישנה, רואים לפי המפה מאיפה אפשר לטפס, יש איזה נקיק כזה שאפשר לטפס. ויורדים מהנגמש ומתחילים, עכשיו אנחנו פעולת חיר מושלמת, מתחילים לטפס, ואני אומר לאחד, תהיה פה בצד רתק מקומי, ועולה קצת, ותהיה פה בצד רתק מקומי, ואז הנקיק נהיה מאוד צר, אי אפשר להיות רתק, אי אפשר להשאיר אף אחד, אז אנחנו הולכים בטור, מטפסים, כולם אחריי. אני מגיע למעלה, ויש שם איזה עמדה חפורה שמכוסה ברשת הסוואה, ואני בא ככה להסתכל, ומשהו זז לי בפנים. אני נותן צווחה, ערפה אידק, צווחה עד השמיים, וקופץ 3 מטר אחורה. עכשיו מאחוריי כולם צועקים לי, תירה בו, זרוק רימון. ויוצא לי שם ענק, לבוש בבגדים כחולים, ידיים על הראש, משהו ענק, יוצא החוצה. אנחנו כמובן מיד מוודאים שאין לו כלום עליו, שהוא לא חמוש, קושרים לו את הידיים, שמים לו על העיניים, מסתכלים לתוך העמדה, מסירים את הרשת ההסוואה, היא ריקה. אף אחד מאיתנו לא יודע ערבית, אז אנחנו לא יכולים לתקשר איתו. אני מודיע למטה, היה לנו מכשיר קשר נייד, אני מודיע למטה מה קרה, מה זה, ואז שולחים לנו צוות שיעלה לנו ציוד שינה ואוכל, כי נשאר לישון שם למעלה, יש עמדה. זהו, אז החבר'ה שעולים למעלה, גם יודעים קצת ערבית, מדסקסים איתו, הוא מחיל הים, היו לו 2 קצינים, הקצינים ברחו, הוא נשאר. טוב, לוקחים אותו למטה, אנחנו נשארים בעמדת תצפית ללילה, וזה הופך להיות עמדת תצפית קבועה של צה"ל, הכי דרומית, הכי גבוהה. אחר כך, גם אחרי שאנחנו עזבנו. ביום שאחרי, מגיעה גולדה מאיר. כמו שאני קורא ביקור הגברת הזקנה. היא מגיעה לביקור בהתחלה באוגדת שרון, אחר כך היא מגיעה לאוגדת ברן. ברן מביא אותה
למקום הכי דרומי, אלינו, לווילה. מגיע גולדה ודיין ודדו ואלוף יריב ואוסף שלם של עיתונאים ושומר ראש אחד, ואין צ'קלקות. שומר ראש אחד מספיק. ויושבת על המרפסת ועונה לכל המושיבים, חלק מהחיילים סביבה כדי שהם ישאלו שאלות. בעצם מי ששואל את השאלות זה העיתונאים. והיא מסבירה מה שהיא מסבירה, ואותי זה לא מעניין. אז אני מסתובב בווילה, ואני רואה אותי דדו, שגם מסתובב בווילה. אז הוא קורא לי, אומר לי, אתה מוכר לי מאיזשהו מקום. אז אני כמעט אומר לו שזה מהטלוויזיה, שהוא מהמסך ואני מהקורסה, אבל זה לא נעים להתחצף, אז אני אומר לו שיש לי פרצוף כזה שכולם חושבים שאני מוכר להם. אז הוא שואל אותי, איך עבר עלינו, איך החיילים מרגישים? אני אומר לו, תשמע, היה קשה, הרבה עבודות. אבל הגענו עד לכאן. אנחנו מרגישים בסדר. אז הוא שואל אותי, יש לך בקשה מיוחדת? אני אומר לו, אתה יודע מה? לפני 10 ימים נולדה לי בת. שקיבלתי הודעה על זה רק לפני 3 ימים. אז הוא חותך אותי שאני לא מבקש מה שהוא לא רוצה שאני אבקש. הוא אומר, העוזר שלי ייקח ממך מספר טלפון וימסור דש. העוזר שלו זה אלוף יריב. אז אלוף יריב לוקח מספר טלפון, ואחר כך מתקשרים גם להורים שלי וגם לשוש מלשכת האלוף יריב למסור דש מהבן שלהם אי שם בארץ. וב-31 אני יוצא הביתה. יעל בת 14, יום. זה החופשה הראשונה, ואומרים לנו 24 שעות, ואני מקבל חופשה בלי הגרלה. כל השאר עם הגרלה בפלוגה, אבל לי פרגנו בלי הגרלה. 24 שעות מרס אל אדביה לרס אל אדביה. אז יש איזושהי תחבורה שלוקחת אותנו לפאיד, ובפאיד מגיע סטרטו קראוזר ונעמד בפתח שלו יעקב לפידות ככה, ואומר, קודם יעלו אנשים מהחטיבה שלי. יש שם המונים, והוא ממש מכניס במשורה אחד לתוך הסטרטו עד שהוא רגוע, דואג לנו, ועם הסטרטו ללוד, וליד אליהו, להורים שלי, אמא שלי לא שם כי היא בטבעון, ואני מתקלח, ואני לוקח את האוטו של אבא. מה אתה מספר לאבא? אני לא מספר לו כלום. הוא שואל אותך משהו? ממש לא מספר לו כלום. הוא שואל אותך משהו? אני נכנס להתקלח, אין לו זמן לשאול אותי, ואני מבין שאני רק מתארגן לנסוע, כי יש לי רק 24 שעות. הוא אומר לי, תיקח את האוטו, אבל הווישרים בתיקון, אז אין וישרים, ויורד גשם. זה לא משנה, אני נוסע צפונה, לטבעון, ואני לא יודע אם זה הגשם או שאני בוכה כל הדרך, אני רואה דרך המים כל הדרך. ואני מגיע לטבעון, ואני פוגש את האמא ואת הבת. וזה קצת כמו, אבל זה לא בדיוק כמו השיר הדרך לאישם של חווה אלברשטיין שרה, של מנוס חג'ידקיס. הוא לא חייך ובשתיקה ייבש את דמעותיי, ורק אמר. ורק אמרתי בלחישה, הנה חזרתי חי. חזרתי חי.
אנחנו מתפנים די מהר מהגדה המערבית לגדה המזרחית, כי רגע, יש בבית. ממש שבוע. שנייה, דיברת בבית קצת יותר פרטים, סיפרת משהו בבית? כלום. רק בכיתי. ברור. ועל הבוקר, הגעתי כמעט בחצות, ועל הבוקר הייתי צריך לצאת, כי יש לי 24 שעות, ואחרים צריכים לצאת. ואני מצליח להגיע ב-24 שעות, אני לא מאמין. מרס אל הדביה לרס אל הדביה. טבעון. זה לא יאומן. אנחנו שם כמה ימים, ואז מחזירים אותנו לגדה המזרחית בהיערכות לתקיפת הארמיה השלישית. עכשיו זה כבר קשה. עכשיו אתה כבר אבא ואתה ראית את הילדה. לכולם קשה. ממש לא קל. לא קל גם לאחרים. מה? לא קל גם לאנשי הצוות, אחרים. לא כל, ודאי לכולם, אבל אני, כל אחד לעצמו, ואני ממש קשה. אבל זה לא קורה, למזלנו. ואז אנחנו עוברים לרפידים, כי אנחנו בחטיבת בית ספר לשריון, וצריך להתחיל לאמן, וצריך להתחיל לעשות קורסי מת"קים בשבוע, וקורס קצינים בשלושה שבועות, וכל מיני דברים כאלה, ואנחנו איתם. אוקיי. אז אנחנו... בוא נתקדם. כן. אנחנו ברפידים, ואני שלושה שבועות אחרי, אני לוקח את הג'יפ הפלוגתי, ג'יפ שלל שגברי מצא, כתוב עליו במבה, ואני נוסע לחפש את בן דודי, שהוא בחטיבה 247, צנחנים מילואים. הוא מ"פ א' בגדוד 565, אותו גדוד שפלוגה ד' שלו כבשה בחיפוי שלנו את אורי. הוא מ"פ א', גיורא רביב, זיכרונו לברכה, נרצח ביוהנסבורג. ונוסע, מגיע שם לאזור נפישה, מוצא אותו, יושב איתו כמה שעות, חוזר וחזרה לרפידים, ואני בדרך אומר לעצמי, אחרי שאני עובר את הגשר, רגע, חווה הסינית. סע לראות מה זה החווה הסינית. ואני עולה על ציר טרטור בצד מערב, על צומת לקסיקון טרטור, ואני נוסע על טרטור עד טרטור 42. ואני מגיע עד גבעת הפצועים. ואפשר לראות שזה גבעת הפצועים, כי יש שם חומרי חבישה שמתנופפים ברוח, אפילו שזה כבר 3 שבועות יותר מאוחר. ואתה רואה כל מיני אינפוזיות וכל מיני מייסס שם זרוקים, זה גבעת הפצועים בלי ספק. וחלקי נשק וקסדות ואני הולך מגבעת הפצועים 200 מטר מערבה, ואני מגיע לחפירות המצריות. ואני מסתובב בין החפירות המצריות, ויש שם גוריאנובים, ויש שם RPG, מטולים וגם כמה רקטות. ויש שם משקפות של מפעילי סאגר, משקפת כזאת, דו פריסקופית, פריסקופ דו עיני. ואני מסתכל לכיוון גבעת הפצועים. ואני רואה את הנגמ"ש שלי, והוא כל כך גבוה, הוא 2 מטר, ולמעלה עוד 0.5 מטר, יהודה עומד. מכאן, מה הבעיה לפגוע? זה לא נורמלי. זה כל כך בולט. משהו לא נורמלי. ואני ממש מקבל צמרמורת. אנחנו היינו במילואים 145 יום בערך. ולקראת הסוף באיזשהו שלב העברנו את כל הפלוגה דרך החווה הסינית. עם אוטובוס. נסענו שם על ציר טרטור. ואני לא טועה.
לפני כן, אחרי שאני חייתי שם, שלחתי את שאר המפקדים, עשו שם גם סיור. עכשיו, נכון שזה לא בתי החווה הסינית. החווה הסינית אבל הייתה על שטח מאוד גדול, כי כל תעלות ההשקיה היו חלק מהחווה הסינית. כן. נכון שהכיתוב היה רק על המבנים. כן. החווה הסינית הייתה יותר צפונה ויש וקצת ויכוח יותר מערבה. מי היה בחווה הסינית ומי לא היה בחברה הסינית. כן. אז זה לא כל כך חשוב. לא חשוב. ממש לא חשוב. כן. זה הטרטור 42. זהו, אני רוצה להקריא משהו. כן, קודם כל תספר כמה מילים על מתי התחלתם להיפגש שוב, מתי התחלתם לדבר על המלחמה, מה הניע אתכם להתחיל לדבר על המלחמה? אנחנו באיזשהו שלב, די מהר קברנו את הדיבורים על המלחמה. לא מדברים על זה. כל אחד לעצמו ולא מדברים על זה. שנה אחרי המלחמה התחילו כתבות בעיתון בעצם כל שנה. היה כל שנה כתבה על הקרב ההירואי של גדוד 890 בחווה הסינית. ממש כל שנה. כל כן. פעם קצת זווית אחרת, קצת סיפור אחר. אני חושב שבאיזשהו שלב, משהו כמו אחרי 4-5 שנים, זה הטריד אותי שכל פעם שמספרים שם את הסיפור, יש שם רק גדוד 890. אין שם במבה, אין שם גדוד 100, אין שם אף אחד אחר. אין שם אף אחד עם קומטה שחורה. אז אחרי שנה 4 או שנה 5 כתבתי מכתב למערכת, למעריב. כתבתי, גם אנחנו פלוגה, אם אין גדוד, גם אנחנו פלוגה, מה זה? וכתבתי את הסיפור בקצרה שלנו. שלמה גורן הרים אליי טלפון, אומר, אנחנו אמרנו שלא מדברים על זה. הוא בטוח שכח. שהוא התקשר אליי להגיד לי, אמרנו שלא מדברים על זה. ב-2003... היה סיכום כזה? מה? היה סיכום כזה ביניכם שלא מדברים על זה? היה מין דיבור כזה שאין לנו על מה לדבר. ברור. לא מדברים. הגענו ל-2003. 2003, 30 שנה למלחמת יום כיפור. ואתה קורא בעיתון שיש איזה סרט דוקומנטרי שעשה ניר טויב, זיכרונו לברכה, על קרב החווה הסינית. נקרא רשומון החווה הסינית. והוא הולך להיות מוצג בערוץ 2 לכבוד יום כיפור, לקראת יום כיפור. או לקראת ה6 באוקטובר, או לקראת משהו. ונודע לי שיש הצגת בכורה בתל אביב שם, בגן העיר. יש שם איזה אולם. ואני מזעיק לשם את שוקי ואת שלמה גורן, ואני אומר, אנחנו צריכים להיות שם. ואני נוסע לשם עם שוש ועם זוג חברים, ויושב ככה, ואני מגיע שעתיים לפני כדי שבטוח יהיה לי מקום, ושאף אחד לא יתפוס לי. ואני מוצא לעצמי מקום, ואני יושב בפנים, כולם מסתובבים, יש איזה כיבוד, יש משהו, אני לא זז. יש לי מקום. ומתחיל הסרט, והסרט רץ, ורץ, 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 ורץ. והוא מתחיל בתיאור, והוא מתחיל בזה שהוא כולו סביב חילוץ פצועים. מתחיל בקרב לטרון. השארת פצועים בשדה הקרב או אי השארת פצועים בשדה הקרב.
וכן פצועים שהשאירו אותם, וכן פצועים שלא השאירו אותם, ומגיע ל-890, וכן האשמות כאלה, וכן דיבורים כאלה, ולמה שלחו את 890, ואברהם עדן שמה נחקר שתי וערב, וזה משהו שאני חייב להגיד, אני רוצה להקריא את זה. הוא שואל אותו, כי אני אחר כך הקשבתי לזה 10 פעמים, כדי לדעת מה הוא אמר, מה נאמר שם. שואל אותו המראיין, ניר טויב, למה לא לשלוח איזה כוח סיור לתצפית, או כוח חלוץ קטן לראות מה יש שם? כלומר, איך שלחת את גדוד הצנחנים בלי לעשות את זה? אז עונה לו ברן ב-2003, מאוד קשיש, כי כוח כזה היה נפגע. הרי הבעיה הייתה ציידי טנקים. אני ידעתי שבמבה נוסעים על נגמשים, על זחלמים. במבה. יש למי שהיה אלוף פיקוד דרום ומפקד אוגדה ומפקד גייסות שריון, יש לו מותג בראש, במבה. ואם שואלים אותו על כוח סיור או כוח חלוץ, אז הוא חושב על במבה. 30 שנה אחרי, זה הדהים אותי. המראיין לא הבין מה הוא אומר במבה, אז הוא לא שאל אותו. או שאם הוא שאל אותו, הוא לפחות לא הציג את זה בסרט, ובסרט אין במבה, חוץ מהמילה הזאת של ברן, ואין גדוד 100, אפילו שלגדוד 100 היו 9 הרוגים ו20 פצועים בהתקפה הזאת, וזה המון לפלוגה אחת, פלוגה בחיפוי ופלוגה מסתערת, ועוד 6 נגמשים. ויש רק גדוד 890 וקצת נתן שונרי, גדוד 582, שהם היו חלק מחטיבה 14, אבל אין לזכור שחטיבה 14, שנלחמה שם יום קודם בקרב נוראי, שזה אנחנו יודעים רק אחר כך. אז זה כבר הפריע לנו מאוד. ואז התחלנו להתכתב. תפרט הפריע. מה? תפרט הפריע. זה הרגיז, זה קומם, זה מה? זה הרגיז, זה קומם, זה הטריד, זה היה מאוד, זה היה מאוד קשה. אוקיי. ובסמוך להקרנה של הסרט, דרך אגב, בהקרנה של הסרט בערוץ 2, יש לי הקלטה שלו, מי שיסתכל, גם בדיון שנעשה באולפן אחרי ההקרנה, ואנחנו בשנת 2003, אף מילה על מישהו אחר חוץ מגדוד 890. אף מילה. רק הם היו שם. נכון שהם היו שם. והם גם נפגעו מאוד קשה. היו להם 43 הרוגים, ובערך למעלה מ-100 פצועים, 120 פצועים. היו שם מאות פצועים. אז אני עשיתי קצת הנהלת חשבונות. ומהנהלת החשבונות שעשיתי ובדקתי מי פינה כמה, 6 נגמשי במבה פינו למעלה מ-100 פצועים. פלוס כאלה שהיו פצועים ונקבעו כהרוגים בתאגד. יותר קרוב ל-120. ב-5, 6, 7 נגלות כל נגמש. 6 נגמשים. תעשו את החשבון לבד. כל אחד יכול לעשות את החשבון. אפשר גם לעשות את החשבון, ואפשר גם לראות מי עוד היה שם, ומי עוד פינה פצועים. וזה איפשהו נשמט מההיסטוריה. כי ההיסטוריה סיפרה סיפור אחר. אז מה החלטת? אז התחיל תחקיר של צוות אזרחים שאורי מילשטיין הוביל, שאני לא אהבתי אותו, לתחקר את אירועי החווה הסינית ומה קרה שם. וגם הם לא ידעו כלום. ואני איפשהו נגעתי בשוליים של הצוות הזה, אמרתי, מה זאת אומרת מי פינה את הפצועים? אנחנו פינינו את הפצועים. כי כל אחד יודע שהוא פינה אחד. כל מי שיודע שהוא פינה שם, פינה אחד. חוץ מאיזה 1 או 2 שפינו 4. זה, וככה נכנסנו להיסטוריה. ואז כשנכתבו כל מיני ספרים אחרי זה, אז כבר אי אפשר היה בלעדינו. איך גרמתם לזה? מה?
איך גרמתם לזה? ברגע שזה התחיל להתגלגל בקבוצה הזאת של אורי מילדשטיין, אז זה איפשהו התחיל להתפזר, אני לא יודע איך. ואז גם כשהיה 40 שנה, ויואב גלבר כתב ספר על מלחמת גדוד 890 מלחמת יום כיפור, אז הוא הכניס אותנו בצורה מסודרת. כאשר חלק מסוים מהדברים שכתובים שם זה המילים שלי, אני ממש מזהה את הניסוח שלי. ובמכתבים ששלחתי לאנשים של צוות מילדשטיין. ומעוזיה סגל הוציא ספר עדויות בגובה החול, וגם הבין שאנחנו היינו חלק מהעניין, והזמין אותנו לרעיונות, ואז תפסנו שם פרק בספר שלו. ואילן כפיר, אחריו, גם אנחנו. אז נכנסנו, ואחר כך גם מי עוד? שכחתי את השם. קיצור, נכנסנו לספרות ונכנסנו להיסטוריה. ואנחנו היום שם. אני רוצה להקריא משהו שאחרי הקרנת הסרט אנחנו יצרנו קשר עם, אני יצרתי קשר עם חבר במעריב, והוא חיבר אותי לכתבת שהוציאה עלינו כתבה. נשכחו בחווה הסינית. בכתבה הזאת הופיע בסמוך להקרנה הציבורית של הסרט של ניר טויב. והיא ראיינה חוץ מאיתנו גם אנשים אחרים. אז היא ראיינה את יהודה דובדבני, שהיה סמג"ד בגדוד 890, הסמג"ד השני. היא ראיינה אותו, שאלה אותו, מה עם במבה? אז הוא אומר לה ככה, וזה היא כתבה בתור ציטוט, אז אני חושב שזה ציטוט שאני הכנסתי פה לספר שלנו. את יודעת מה זה לצאת ממחסה, לנוע בשטח פתוח, כשטילי סגר עפים בו כל הזמן, לעצור את הנגמש, לפתוח, להעמיס פצועים, לסגור, ולנוע שוב חשוף לגמרי, תוך סיכון חיים עצום? זה בלתי נתפס. פה מדובר בלחצים נפשיים אדירים. כשאני רצתי בשטח, כל פעם שהייתי צריך לעמוד, הרגשתי כמו משקל טון על הכתפיים. משהו עצום דוחף אותך למטה, ולא נותן לקום. הברכיים חלשות, והם, לוחמי במבה, כל פעם נכנסו לשטח רותח, עוד פעם ועוד פעם, ואבק ואש רצחנית, והם עוצרים, מעמיסים, נוסעים. זה רגעים שאי אפשר להתחלק בהם עם אף אחד. אני רואה את הפעילות הזו כהתעלות נפשית יוצאת דופן. זה אמר יהודה דובדבני למיכל קפרה ב-2003. ושלמה גורן סיפר, אנחנו בחווה הסינית, גדוד 100 נכנס עם 10 טנקים, 3 הוא השאיר בשטח, ועוד 4 נפגעו, אבל יכלו לנוע ויצאו מהשטח. ועם 6 נגמשים, שמהם 3 נפגעו, אבל עד כמה שאני לא טועה, יצאו מהשטח. אנחנו 6 נגמשים, הסתובבנו שם שעות, הלוך וחזור, ובאיזושהי דרך לא נפגענו, בכלל. אף אחד מאיתנו לא נפגע. לא אנחנו ולא הנגמש. היו פגיעות של רסיסים, אבל אני לא מתייחס לזה כפגיעה. וזה לא ברור לנו. אנחנו עד היום מסתובבים בינינו ולא יודעים איך זה קרה. אז אולי קצת זה היה עבודה מקצועית, ואולי קצת ידענו להגן על עצמנו, והזהרנו אחד את השני מטילים שרואים, או נזהרנו בעצמנו מטילים שרואים,
אבל איפשהו אנחנו יצאנו בשלום. לאמא שלי ידעה בדיוק מי הציל אותנו, כי זה היה ערב שמחת תורה, וסבא שלה נפטר בראשית המאה, בערב שמחת תורה, והיא החליטה שהוא שמר עלינו. מלמעלה. אבל זה אמא שלי, לא אני. אני אשאל אותך, אתה יכול להסביר מה דחף אתכם, הפלוגה שלכם, השישה נגמשים האלה, מה נתן לכם את הכוח להיכנס, לצאת? מה נתן לנו את הכוח? אני דווקא בעניין הזה רוצה להקריא את מה שאמר שלמה גורן, כי אני חושב שהוא אמר את זה במילים נכונות ונפלאות. בבקשה. הוא אומר ככה: בכל הפעילות שלנו בחווה הסינית, במרחב טרטור עכביש, משך כ-14 שעות, בשטח מוכה ארטילריה, אש טנקים, טילי סגר ואש מקלעי גוריינוב, תוך חירוף נפש של כולנו, לא נפגע אף לוחם במבה ואף נגמש במבה. כלפי חוץ נשארנו שלמים, אבל שעות אלו נחרטו עמוק בזיכרוננו והלוו את רובנו תמיד. אחרי המלחמה זומנתי לעדות בפני ועדת הצל"שים. נשאלתי מה מיוחד בפעולתנו ביום הקרב בחווה הסינית. אמרתי שבסיס הערבות ההדדית המוחלט בין הלוחם הבודד לכלל המערכת היה המנוע העיקרי לפעילותנו הנמרצת וללא חשבון בחילוץ חיילי גדוד 890. מבחינתי זו הייתה עשייה של כל הפלוגה שהתאימה לקודים הכי בסיסיים שעליהם חונכנו. תשובה נהדרת. מילים חזקות ונכונות. תשובה נהדרת. הקודים הכי בסיסיים שעליהם חונכנו. נכון. וזה קודים בסיסיים כי נסעתם, סיכנתם את עצמכם לחלץ אנשים אתם לא מכירים, לא מהפלוגה. בדיוק. בדיוק. כן. זה בלי להכיר את האנשים, לא לחמתם איתם, אבל הקוד הבסיסי הוא החזק והוא דחף אתכם לנסוע ולהסתכן עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ולחלץ. כמו שאמר אילן כהן, הם נהרגים שם, אני מוכרח להיכנס. כן, נכון. נכון. כמה מכם יצאו שרוטים אחרי מהפלוגה שלכם יצאו שרוטים והתגלה שהם שרוטים רק בשנים האחרונות? אני לא יודע מה זה בדיוק שרוטים, אבל... אני אתן לך את ההגדרה. אני לא יודע מה זה... אני אתן לך את ההגדרה, ואתה תענה לי בהתאם להגדרה. זה לא הגדרה שלי, אני שמעתי אותה. כן. שרוט בסקאלה הנמוכה, זה אחד שהמלחמה באה לבקר אצלו כל יום. כל יום יש ביקור מהמלחמה, ביקור קצר, ביקור ארוך, ריח, קול, זיכרון, בא לבקר לו אצלו כל יום. זה נקרא שרוט בסקאלה הנמוכה. אז קודם כל אני לא יודע לאחרים. כל אחד שומר את זה לעצמו, ואנחנו לא בדיוק מחליפים חוויות על זה, אבל כשאנחנו שומעים שמישהו באיזושהי דרך, שמישהו אולי לחוד, אז אנחנו מנסים לסייע. איך? ולפעמים זה מגיעים דברים דרך צינורות אחרים, לא ישירים. אני כשלעצמי, בהגדרה שלך, שרוט נמוך, הייתי אומר מאוד נמוך. זאת אומרת, המלחמה באה לבקר אותי מפעם לפעם, אבל לא כל יום. אני מתרגש כשאני מדבר על זה, אבל... ואני לא יכול לשיר כמעט שום שיר ביום הזיכרון, השירים ששרים, שירי ישראל ששרים, כי אני מיד נשנק. וזה בטח, בגלל זה בא עם הזמן, זה לא יהיה בהתחלה. לגבי אחרים אני לא יודע, אני יודע שיש לנו לפחות לוחם אחד שהוא פגוע נפש קשה עד היום. מחלוץ, מאירוע חלוץ. זהו, זה לעניין הפגיעות.
אנחנו המשכנו ביחד כפלוגה, הפסקנו להיות פלוגת ציור והפך להיות פלוגת חרמש של גדוד 196, גדוד קק"ש הסדיר, בשאר המילואים. מאחרי זה, ואז עשינו הרבה בט"שים כמובן, וגם אימונים עם הגדוד הוא קורס קציני שריון, אז היינו מגיעים לאימון פלוגה ולאימון מחלקה מתקדם ואימון פלוגה, ששם נגמשים היו מצטרפים לכוח המתאמן, לצוערים המתאמנים. אז ככה המשכנו את הקשר עם הגדוד. כמובן שהפלוגה השתתפה בלבנון ביחד עם החטיבה, היא רק הגיעה, בגלל שהיא הייתה מגויסת לפני כן בקו בדרום, בקו מצרים, אז היה קצת עיכוב עד שהיא חולפה והיא יכלה לצאת צפונה, אז היא הגיעה לגדוד קק"ש אחרי הקו הקשה של המכונה קרב קק"ש קמ"ט. אוקיי. זה פחות. זה צרה אחרת. אתם נפגשים... עכשיו אנחנו... אחרי הפנסיה, מה שנקרא. אני בגיל 35 פרשתי מהפלוגה, כי הייתה לי בעיית גב, ועברתי לחיל מודיעין, 8200, ושם שירתתי במילואים עד גיל 63, ועסקתי בכל מיני פרויקטים בתחום של עיבוד אותות, דברים חשובים. וזה בגלל בעיית הגב שלי, והמ"פ שלי ביחד עם אשתי עשו לי תרגיל ועשו קנוניה נגדי, והמ"פ הודיע לי שהוא לא יקרא לי יותר למילואים בגלל בעיית הגב. אז בעיית הגב עברה, אבל בינתיים כבר עברתי ל-8200. שאר הפלוגה המשיכה עד גיל הפרישה הרגיל, ועכשיו אנחנו נפגשים בערך פעם בחצי שנה, לפני פסח, לפני ראש שנה, למפגש שמגיעים אליו מספר חברים, יש לנו צוות משותף. לפני שנה בערך התחלתי לכתוב את ספר הפעילות שלנו במלחמת יום כיפור. זה הספר, והספר יצא לאור בערך באוקטובר. לקחנו אותו למשפחות של החללים שלנו, חילקנו אותו לחברי הפלוגה, שהשתתפו כמובן בהוצאה, וגם למשפחות של לוחמים שנפטרו בינתיים. ואני באופן אישי חסר לי מישהו, זה אותו קצין צנחנים שעלה לנגמ"ש שלי בסבב החמישי כשהוא מחפש מישהו, ונסענו ביחד לחפש את המישהו, ולא איתרתי אותו עד היום. בהתחלה חשבתי שזה היה גיורא איילנד, אבל זו הייתה טעות. גיורא איילנד עלה על נגמ"ש אחר שלנו ויצא איתו לסיבוב חיפוש שלא העלה תוצאות, והוא כותב על זה גם בספר שלו. הוא עלה על הנגמ"ש של אילן כהן, אבל אני מחפש את האיש הזה, ואני בכלל, כל מי שרוצה לפנות אליי בסיפור, בשאלה, במשהו שטעיתי, משהו שפגעתי במישהו, הכל. זה הפרטים שלי. מספר הטלפון והאימייל. אוקיי. זהו, מאז המלחמה אני עסקתי בטכנולוגיה, סיימתי תואר שני ושלישי במכון ויצמן בפיזיקה גרעינית, הייתי מספר שנים בארצות הברית וחזרנו לארץ. יש לנו 4 ילדים, יעל, דפנה, אבנר ועודד. יעל היום פרופסור באוניברסיטת פרינסטון, פרופסור למדעי המוח. דפנה עובדת בחברת סטארט-אפ המכונה No Name Security, והיא שם במחלקת משאבי אנוש.
אבנר עובד באינדיגו, מקום שבו אני עבדתי, גם הוא סיים תואר דוקטור בפיזיקה, אחרי שהוא היה חובל בחיל הים וקצין אלקטרוניקה על סטיל, ועודד שהיה ב-8200 תכנת עובד בגוגל, וכרגע הוא ברילוקיישן בבריטניה. ויש לנו 8 נכדים ונכדות. זהו, זה הסיפור שלי. זה נקודה נהדרת לסיים, באמת. סיפור מדהים על מורשת במבה וסיפור אישי שלך, עם זיכרון מדהים דרך אגב. אני ממש הפתעת אותי איזה זיכרון יש לך, ואני באמת מודה לך. באמת תודה על פתחון הלב ועל סיפור מורשת אדיר. תודה. כיסה את אספלט הכביש ביום הכי קר בשנה, ומעיניי שלי טפטוף מקומי, כי יש צדק בלב אהבה. כשהלכת מכאן לא ידעת לאן, מסגרת פניי בחלון, אבל גם בתמונות לפעמים הדמויות מקשיבות לתקתוק השעון. ואולי אתה פה חסר לי, אתה כאן, אתה שם, ובכל זאת אתה פה חסר לי. ואולי אתה פה חסר לי. אתה אידיוט אמיתי אם חשבת אותי שאף